הפודקאסט <ש> של משה פבריקנט. רמי, בנוגע למלחמה בעזה, אם אתה יכול לתאר לי בבקשה את הסיטואציה של איפה אנחנו נמצאים עכשיו, אנחנו ב-11 חודשי לחימה כבר, כן? איפה נמצאת מלח... מדינת ישראל בכל הקשור למלחמה בעזה, או מלחמת חרבות הברזל? אוקיי, okay, ישראל נמצאת במצב מתקדם של הכנה לכיבוש צבאי. היא מיצתה את היכולת שלה לבצע תמרון. ולהכרעה מהירה, או מה שנדמה בהתחלה כהכרעה מהירה של חמאס, ויצרה אפשר להגיד שלושה, שלושה קווי הגנה. קו הגנה אחד, שהוא אזור חיץ בעצם, לאורך כל הגדר, כל גדר המערכת מול הרצועה, בעומק של עד קילומטר פנימה, שהיא בעצם השמידה את כל התשתיות הטרור וחשפה את השטח כדי למנוע התקפות נגדה, יצרה את ציר בארי או ציר נצרים, שזה ציר שבעצם מוותר בין צפון הרצועה למרכזה ויש עליו ארבעה מוצבים אה, לאורך הציר כדי למנוע תנועה ובעצם לפקח גם בעתיד על תנועה של תושבים בין הצפון למרכז וממש השלימה אה, אתמול אה, לפי הצהרה עצמו של מפקד אוגדה 162 האוגדה שנלחמה ברפיח השלימה את ההכרעה של חטיבת רפיח כבשה את ציר פילדלפי סוללת שם גם דרך והיא על סף להשמיד, היא יכולה בתוך 48 שעות להשמיד את כל המנהרות שעוד נותרו וכל תוואי התת-קרקעי שנותר מתחת לציר או בסמוך לציר פילדלפי. ומסביב לרצועת, ובעצם יש פה שלושה קווי הגנה. וישראל כבר ממש מינתה, אין איזה שם רשמי אבל אפשר לקרוא לזה קצין עזה, מישהו שינהל את העניינים ההומניטריים בארגונים, אדם בשם תת-אלוף אלעד גורן. שינהל את העניינים ההומניטריים והארגונים של רצועת עזה, יש חטיבות באופן קבוע בפנים, חמאס איבד את רוב הרקטת שלו, חמאס איבד את רוב הנשק הכבד שלו, את רוב, ה... או אם לא כל יכולת היצור שלו של אמל"ח, של אמצעי לחימה כאלו ואחרים, רוב רובם של הגדודים, היו לו 24 גדודים, 22 מפורקים, נותרו רק שניים, אחד במקום שנקרא נוסירת ועוד אחד במקום שנקרא עיר בשם דיר אל-בלח במרכז הרצועה ובשני המקומות האלו יש ריכוז גבוה של חטופים בחיים הס... וריכוז גבוה של אוכלוסייה שפונתה לשם וזה מה שמונע מישראל לתקוף שם, שם נשאר אפשר לקרוא את זה ה... ה... במרכאות הקרב האחרון הוא קרב גדול אחרון וישראל על סף ניצחון אבל בגלל המבנה של רצועת עזה, כלומר בגלל הצפיפות אוכלוסייה, התמיכה של האוכלוסייה בחמאס והטעמות של אלפי מחבלים בתוך אותה אוכלוסייה ושל סינוואר והנהגה שנותרה בחיים והחזקה בחטופים ישראל הגיעה כמו לצומת מצד אחד מנצחת, לוחצת את חמאס לפינה, משמידה את היכולות שלו, בונה יכולות, ל... יכולות הגנה לקראת כיבוש צבאי מצד שני בגלל האופי המקומי מנועה מלתת את המכה האחרונה או מכות אחרונות ולאחרונה ממש לפני יומיים אחד המפקדים היוצאים של פיקוד דרום דיבר שאחראי על הכוונת האש ברצועת עזה ואיתור של מחבלים, דיבר על כך שלהערכותו ייקח עוד שנה. עוד שנה כדי להכריע את חמאס. לתת את המכה הסופית כמו שאתה אומר, אבל שנייה, כדי שנתאר את זה גם לצופים, רמי, מה זה אומר כביכול המכות הסופיות הללו? ביד הסופי, כן? ביד המרכזי של מדינת ישראל. מכה הסופית הכוונה בגלל שנותרו שני גדודים של חמאס במרכז הרצועה. גדוד נוסירת וגדוד עיר אל-בלח. וסינוואר ואחיו האחים סינואר שהם בעצם עומדים בראש חמאס ברצועת עזה אחרי כל הסדרת חיסולים ס, סינואר ואחיו נמצאים באותו מקום אז לתת את המכה האחרונה הכוונה לצאת לתמרון בחודש שעבר בין ה-8 ל-29-30 באוגוסט היה קרב באותו אזור בין ח'אן יונס לאותה עיר שנקראת דיר אל-בלח ואת הקרב הובילו שתי חטיבות חטיבת השריון 7 וחטיבת הצנחנים והם לא נכ... הם, הם נכנסו לחלק ממזרח העיר דיר אל-בלח אבל לא פנימה בגלל אותו ריכוז אוכלוסייה וריכוז חטופים אז קרב אחרון כביכול אם תאורטית לא היו החטופים במקום ותאורטית היו הרבה פחות אוכלוסייה הרבה יותר מצומצמת אז פשוט היה את הקרב בעיר דיר אל-בלח ונוסירת, פירוק אותם שני גדודים תפיסת או הרג סנוואר ואחיו וניצחון. אבל, אבל כשאנחנו אבל... מדברים על ניצחון, תקורה? אנחנו מדברים בעצם על להשמיד את חמאס, או פשוט להשמיד את האנשים שמנהיגים את חמאס. כי הרי תמיד שמנו לא... לא ביעד מרכזי השמדת למח... חמאס. בבקשה? מה השאלה? כי אמרתי, רמי, אנחנו שמנו מתחילת המלחמה כמובן את הנושאים של השבת החטופים, והשמדת חמאס, חמאס כמטרות המרכזיות של בעצם המלחמה במלחמת חרבות הברזל. אז מה השאלה עוד פעם? אז השאלה היא בעצם, אתה בא והורג נגיד סתם את האחים סינואר, כן? זה לא mm. אומר בפועל השמדת חמאס, זה אומר בעצם רק השמדת המנהיגים של חמאס, נכון? כן. על זה אנחנו מדברים. יש ארבעה יעדים למלחמה, כדי שהמלחמה בעצם תוכרז כנגמרה. השבת החטופים זה היעד הראשון, היעד השני זה פירוק היכולות הצבאיות והשלטוניות של חמאס. כלומר... היעד השלישי זה ההבטחה שעזה לא תהווה איום על ישראל והרביעי זה החזרת התושבים בבטחה לבתיהם הצפון ובדרום אז בקשר ליעד השני זה אומר פירוק היכולות הצבאיות והשלטוניות של חמאס שהם לא יוכלו יותר שהארגון הזה לא יוכל לתפקד עכשיו לפני מספר ימים מתאם השבויים הנדרים העביר הוא אמר את זה בריאיון שהוא העביר למסר, מסר לסנוואר שזה יצא לגלות שהנהגת חמאס ברצועה תצא לגלות בתמורה לקנייה והחזרת החטופים הם כמובן לא, לא הסכימו וכנראה לא יסכימו לזה זה היה כמו פתרון מאוד מהיר לישראל אם זה היה קורה אבל זה, גם אם נניח זה היה קורה בין אם זה יהיה בקנייה ובין אם זה יהיה במכה צבאית בקרב אחד גדול עדיין האהדה לחמאס ולשאר פלגי הטרור יש 14 פלגים ברצועת עזה חמאס הוא הכי חזק בהם אחריו זה הג'יהאד האסלאמי הכי חזק וגם אם נניח אם יש את המכה הזאת או גלות עדיין יש אהדה לחמאס ברצועת עזה התושב, של התושבים של חלק ניכר מהתושבים עדיין זה רבים אחרים נערים או ילדים או בחורים צעירים ירצו להתגייס לשורות של חמאס והתארגנויות מחודשות בהתחלה כששאלת לגבי איפה אנחנו נמצאים במלחמה אנחנו נמצאים בהכנה לכיבוש צבאי בגלל שזה לא נגמר בקרב הזה זה לא נגמר בקנייה, יש עוד שנים של מערכה ברצועת עזה, המקבילה הכי טובה לזה תהיה מבצע חומת מגן ב-2002 ביהודה ושומרון שישראל כבשה מחדש אחרי סקי אוסלו, את רוב הערים ביהודה ושומרון מידי פתח ויאסר ערפאת וכל הסיפור ארוך אבל מה שהיה אז ועדיין עד עכשיו יש את הפעילות כי עד עכשיו יש אוכלוסייה ערבית עצם הבעיה זה עצם קיום האוכלוסייה הערבית היא הבעיה וכשאותה אוכלוסייה נשארת שם, תמיד התאי טרור התא, יתארגנו מחדש ויצמחו מחדש. אז ההכרעה של חמאס, זה אומר כיבוש צבאי ופעילות קבועה. מעצרים, חיסולים, השמדת תשתיות באופן קבוע. זה מה שזה אומר. סטייל יהודה ושומרון כזה אנחנו מתארים? קונסטלציה כן, כזאת? כן, אבל הרבה היא... יותר מורכב. הרבה יותר מורכב. Uh, תראה, רמי, אנחנו דיברנו בעיקרון עכשיו על הדברים היותר פרקטיים של המלחמה. כלומר, היעדים הצבאיים והכל, כן? אבל אני רוצה שנרד ל... או יותר נכון, נסתכל ממעוף הציפור, מה שנקרא, כן? במישורים היותר אבסטרקטיים. אנחנו נמצאים כרגע ב-11 חודשי לחימה, כן? שאתה יודע, לטעמי, אנחנו לא השגנו מן הסתם את היעדים שלנו, ואני מרגיש שהמלחמה הזאת היא לא מובלת לאיזשהו יעד קונקרטי. כן, עכשיו דיברנו על העניין הזה שמדינת ישראל תיכנס לעזה והכל, אבל מרגיש שיש לנו בזבוז משאבים בהרבה מאוד מהתחומים, בין אם זה המישורים הצבאיים והמדיניים והכל. אם אנחנו יכולים להסתכל ממעוף הציפור, ציפור, שוב פעם, כן? על ההתנהלות הממשלתית, המדינית, של מדינת ישראל, כן? איך אתה מסתכל על, ה... על אופן הפעילות שלה, אם אפשר להגדיר את זה ככה? ומה בדיוק הבזבוז? חוסר ייעול משאבים, כלומר, אם זה המילואים, אתה יודע, אני חושב שאנחנו באיזשהו אופן... עם, נגיד בואו נדבר על עזה, בסדר? שלטנו okay. על עזה 80% ממנה, מהריצועה, נכון? ויצאנו okay. ממנה. כלומר, באיזשהו אופן אתה גורם לכך שהשקעת כל כך הרבה כסף, מאמצים, כוח אדם, בואו נגיד ככה, ואחרי זה הוצאת אותו בשביל מודל פשיטות, כזה או אחר. Mm -hmm. כלומר, פה אני רואה אי התנהלות נכונה של המשאבים המוגבלים שיש לך כמדינה. כי בסוף אתה מן הסתם רוצה להשיג את המטרה הזאת. למה לא עשית את זה? Mm -hmm. אתה מדבר על זה שצה"ל כבש אזורים מסוימים, נניח סתם לדוגמה, שכונת העיר ג'באליה בצפון העיר עזה, במהלך התמרון, וחזר למקום עוד במאי, היה קרב מאוד גדול, ויוצא. נכנס למערב חאן יונס, כובש את המקום, ויוצא. כלומר, למה לצאת? זו השאלה. כן, כמובן אנחנו מבינים שיש אינטרסים, כן? שבאים ומנגדים את העניין הזה, כן? אבל באופן, אתה יודע, הפרטני, האזרחי, אתה בא ואומר לעצמך, למה המדינה שלי, שאומרת שהיעד שלה זה... לבוא ולשלוט על חמאס, לבוא ולהרוג ולהשמיד את מנהיגי וחלק מאנשי חמאס. למה בעצם אנחנו לא מתקדמים עם העניין הזה? למה יצאנו? זה לא נובע מהתנהלות לנכונה או כישלון כזה ואחר, זה עניין מבצעי. למשל, אני מבין את השאלה שלך. יש הרבה מאוד חלקים לשאלה הזאת. הרבה מאוד חלקים. לדוגמה, למשל, בין דצמבר 23 לאפריל 24, וארבע, אוגדה תשעים הובילה את הקרב וכבשה את כל מערה במרכז חאן יונס, ואז בלילה אחד, אחד נסוגה, קיבלה את הפקודה. עכשיו הנסיגה הזאת, היא לא נבטה בגלל תבוסה או משהו בסגנון הזה או אחר. הנסיגה הזאת למשל היה יעד, והיעד היה הכנה לתמרון מרפיח. צה"ל יש לו מגבלה של, מגבלה של כוח אדם. מגבלה של כוח. מהרגע הראשון של המלחמה רוב החטיבות רוכזו בחזית הצפונית לקראת מכת מנע כי ישראל לא נלחמת, המלחמה הזאת היא לא רק מול רצועת עזה המלחמה הזאת היא נגד איראן וכלל שלוחיה יש באופן רשמי שבע חזיתות החזית הראשונה והעיקרית זה רצועת עזה לאחר מכן יהודה ושומרון ולאחר מכן החזית הצפונית ואיראן וחיזבאללה לא רוצים ש... חמאס ופלגי הטרור ברצועה יושמדו אז הם לוחצים על ישראל עד שישראל תסכים להפסקת אש וסיום המלחמה בשביל להציל גם אם לא לחלוטין את חמאס כמה שיותר מחמאס ויכולת לשקם אותו אז ישראל מוגבלת בכוח האדם שלה ומה שאמרתי עכשיו זה חשוב כדי להבין למשל את היציאה מחאן יונס כי כשאוגדה 98 יצאה משם היא יצאה משם מכמה סיבות סיבה אחת כדי להפנות כוח אדם לתמרון שהיה חודש לאחר מכן, בדיוק חודש, הם יצאו בשבעה באפריל ואז התמרון ברפיח החל בשבעה במאי, חודש אחרי זה, להפנות כוח אדם. נכון אוגדה 98 עצמה, לא הייתה בתמרון, התמרון שם זה הייתה אוגדה מהשישים ושתיים, אבל לפחות חלק מכוח אדם גם למשימות אחרות, כי היה למשל צורך בעוד התקפות בצפון. אז זו סיבה אחת העניין של כוח אדם. סיבה שנייה למשל למה לצאת אז משם, הייתה כדי לפנות את האוכלוסייה מרפיח. אז הנושא העיקרי היה 1.4 מיליון ערבים במרחב רפיח שנדחקו דרומה, התנגדות ממשל ביידן וכל מה שהיה. מסיבה שלישית זה כי המוצע המודיעין לגבי התשתיות טרור במרחב חאן יונס, מוצא המודיעין לגבי המנהרות, כי צה"ל לא ידע איפה נמצאת כל מנהרה. לאחר מכן הוא חזר במב... בשני מבצעים חוזרים מחאן יונס, אחד ביולי ואחד באוגוסט, ובשני המבצעים החוזרים הוא הרס מנהרות שהוא לא ידע על קיומן, והוא ידע על קיומן עכשיו, רק אחרי חקירת שבויים חדשים שנתפסו במבצעים הקודמים. אז זו הסיבה למה. בערך, אני לא חושב שזה 80 אולי זה 70 אבל בוא נאמר גם אם זה 80 משטחי הרצועה, שצה"ל נכנס ויצא, אין מספיק אוגדות כדי להחזיק את כל השטח. וגם אם היו מספיק אוגדות, יש, מרחב, יש את האוכלוסייה הערבית שנמצאת שם, שאי אפשר לדחוק אותה בכל פינה, יש מקסימום לכמה אפשר לדחוק. אז צריך לפנות לפעמים חלק מהשטח כדי לפזר את האוכלוסייה מחדש. כלומר, כששאלת לגבי אם יש פה איזה כישלון מבצעי או כישלון בחשיבה של המדינה, למשל ספציפית בדבר הזה, אין פה כישלון. זה קשור לתנאי השטח, זה קשור ללחימה. אז תרשה לי לאתגר את זה רמי ברשותך כמובן, כן? כי... קודם כל, דיברתי עם האלוף בריק במספר שיחות, ותראה, מבחינת המספרים, אני לא יודע אם זה נכון, כי יש פה נתונים מתאים. לכאורה, ואתה צודק, באים ומפמפמים בתקשורת, אין כוח. בעצם לצה"ל, אין לנו מספיק קרביים, אין לנו מספיק זה, אין לנו כוחות שיכולים לגייס אותם לאזורים האלה בשביל שנוכל למקסם את המערכה. אז זה מצד אחד. מצד שני, אם אנחנו נסתכל על זה, רמי. יש את הנתונים שאלוף בריק בא וטוען, כן? שיש 150 אלף עד 200 אלף, כן? אנשים קרביים. עם, אני לא יודע אם זה בשילוב תומכי לחימה, אבל אני חושב שלא, שנמצאים בבתים. אתה יודע מה, אני אתן דוגמה יותר קרובה לבית. כלומר, תמיר דורטל, שהוא קצין קרבי. שהוא רצה להתגייס, כן? אבל לא גייסו אותו. אתה מבין? ויש לא מעט כאלה. אז אני, אני כן מצד אחד שומע את מה שאתה אומר, ואומר, אוקיי, קיבלתי את זה בתקשורת, מצד שני יש לי קולות כאלה שבאים וטוענים לי אחרת. לגייס מילואים? יש לזה השלכה כלכלית על המדינה. זה יש הבדל גדול, למה למשל הסוגיה הזאת של גיוס חרדים? כי... סדירניק יעלה למדינה הרבה פחות, הוא יעלה לכלכלה הרבה פחות. אם אתה מגייס עכשיו לצורך העניין עשרים אלף חיילי מילואים, אלו 20, זה פחות עשרים אלף אנשים שנמצאים בשוק העבודה, בעסקים. זה לשלם משכורות הרבה יותר גבוהות מאשר לסדיר. וגם אנשי מילואים יהיו הרבה פחות מוכשרים מאנשי סדיר. הייתה הצהרה, אם אני זוכר נכון, של הרמטכ"ל, שהוא אמר שגדוד סדיר אחד יכול להחליף מספר גדודי מילואים שמתחלפים באופן קבוע. זו, זו התשובה הקצרה והכי טובה לשאלה הזאת של 150 או מספר כזה או אחר שיכולים להיות מגויסים ולא מגויסים. למשל לאחרונה אם אני הבנתי נכון בהצעה של השרה סטרוק שביטלו פטור ל-15 אלף אנשי מילואים שהיו ב... שקיבלו פטור בעצם שהיו לוחמים קרביים עד גיל 35 בין היתר בגלל העניין של אי גיוס חרדים בגילאים צעירים שאין להם עדיין משפחה וילדים והם יעלו למדינה הרבה פחות אז זה הנושא למה המילואים כי יש גם את ההשלכה הכלכלית המלחמה היא לא רק צבאית המלחמה גם משליכה על המדינה בטווח הרחוק מבחינה כלכלית מה, מה עוד הייתה השאלה? לא אז, אז תראה כי מצד אחד אתה צודק כלומר ו, ושוב אני חושב שזה להתנהלות הכלכלית הזאת אני, אני עוד פעם מרחיב על זה כי אני מרגיש את זה מהרבה מאוד מהצופים שלי, סלש מובילי דאטה קהל, שהם לא יכולים לשים על זה את האצבע. אבל אני חושב שזה כן בעיה קריטית. כי בסוף מצד אחד אתה בא ואומר לי, תקשיב, משה, גדודי המילואים לוקחים הרבה מאוד כסף מהמדינה. ואני אומר לך, כן, אתה צודק, רמי. ועדיף את הסדיר באיזשהו אופן, כן? כי הם לכאורה מקבלים יותר הכשרה. בסוף אתה צריך לעשות תרגולים כאלה ואחרים במילואים, יש להם את החיים שלהם, הכל טוב ויפה. אבל, אם אתה בא ויוצא מהרצועה, בטענה כזו, כחלק מהטענות, כן? אבל טענה חזקה, שאין לך מספיק אנשי מילואים שיכולים לנהל את האופרציה בעזה, זאת אומרת שיש לנו בעיה. בין אם זה בעיה בכוחות הסדיר, שאין מספיק קרביים, ובין אם זה באי חלוקת המשאבים המוגבלים שיש לך במדינה, בין אם זה בזימון אנשי מילואים אחרים בשביל להשיג את המטרה הגדולה. כי תראה, אנחנו נמצאים כאן ב-11 חודשי אה, לחימה, ואנחנו בזבזנו לדעתי מתקציב המדינה יותר מ-300 מיליארד שקלים. זה לא מעט, זה נראה לי תקציב המדינה בכללי בשנה, אולי קצת פחות. אז זאת השאלה שלי. כלומר, אם אנחנו יכולים להתעכב על זה, אתה מסכים עם הטענה שלי, או שאתה אומר שכביכול מה שאני אומר הוא לא המרכיב החשוב לחוסר הפעילות שלנו בעזה? אני לא מבין מה הטענה שלך. הטענה שלי שפשוט החלוקת משאבים שלנו לא נכונים. יכולנו, סתם לדוגמה, בחצי שנה הראשונה לגייס את כל המילואים... אה, הבנתי, הבנתי את הטענה. תראה, זה קשור גם בשנים קודם למלחמה. וכל מה שנקרא הקונספציה, אני משתדל לא להשתמש במילה הזאת כי יש בה הרבה מאוד עניין של האשמות ואני משתדל לא להיכנס לעניין הזה של האשמות. בשנים האחרונות היה משהו שנקרא בין היתר תר"ש גדעון, תוכנית רב שנתית של צה"ל. תר"ש גדעון על שם גדעון בן יואש, צבא קטן ומאומן והנחה, הנחת יסוד הייתה שישראל לא צריכה לצפות למלחמות גדולות לא בלבנון, לא מול מצרים, לא בסוריה, לא שום מקום, אלא בעיקר לוחמה בטרור ושמירה על הגבול. ולעבור לצבא כמה שיותר מקצועי, מבוסס סייבר, מבוסס כתב"מים, מבוסס אפילו רובוטיקה בשלב כזה או אחר. אז ולא היה באמת צורך בכוח אדם גדול. עכשיו, תרש גדעון גם נבע במקום מסוים מרצון לצמיחה כלכלית. העשור הקודם של ישראל, בשנות העשרה של המאה הזאת, היה עשור באמת בצמיחה מאוד גדולה, נראה לי הכלכלה צמחה אם אני לא טועה באיזה 30 או 40 אחוזים, אתה יכול לבדוק את זה בין 2010 ל-2020, כמה התמ"ג של ישראל צמח. אז ישראל התמקדה יותר בחלק הזה. ובוא נאמר ככה, לא, לא לקחה בחשבון את הסימנים המזהירים יותר מדי. בין אם זה מעופרת יצוקה לעמוד ענן, לצוק איתן, לכל סבבי הלחימה, מההכנות למלחמה הנוכחית החלו במרץ 2018, עם מה שנקרא צעדת השיבה וההפגנות על הגדר ועפיפוני תבערה ולשומר החומות והכל וישראל לא לקחה את זה בחשבון והיא לא, והתמג, ולא התמקדה בלהגדיל את הצבא עכשיו גם התמקדה בעניין של שרידות פוליטית מאז 2019 וזה נובע גם מהקטע הנקודה של הגיוס חרדים הסוגיה הזאת היא גם סוגיה פוליטית מאוד רגישה וישראל לא נכנסה לזה אז היא הגיעה לא מוכנה לפחות מבחינת כוח אדם גדול למלחמה כזאת. לצד זאת, לצד האי מוכנות למלחמה גדולה, באיך שאני רואה את זה לגבי רצועת עזה, ישראל בהצדחה צבאית מאוד גדולה ברצועה. היא הצליחה לפרק 22 מתוך 24 גדודים של חמאס, הצליחה להשמיד חלק מאוד גדול ממלא התחמושת של חמאס, ככל הנראה כל המנהרות מתחת לציר פילדלפי כבר הושמדו ומה שהיה הערכה בהתחלה לנובמבר, כבר באמצע ספטמבר, אה, הגיע להשלמה. וישראל נמצאת בנקודה טובה מבחינה צבאית. זו התשובה שלי לשאלה שלך. אז תראה, אז בואו, אני רוצה שאנחנו גם נחלק את השיחה, אני בכוונה בח... עושה את זה בצורה ברורה כזאת, גם לי וגם לך וגם לצופים, כן? השיחה הזאת תהיה, כלומר, עכשיו ספציפית, ב-45-50 דקות הבאות, כן? על כל העניין הזה של מה קורה עכשיו, כל הזירות והכל. ומשם אנחנו נצעד לאן אנחנו הולכים במדינת ישראל. מה העתיד שלנו? אם אנחנו מסתכלים על זה בעקבות ההשלכות של המלחמה, ומעבר לכך, כן? אז זה בעניין הזה. אז אני רוצה שאנחנו נדבר על אחד מהזירות, כן? הזירה הדי משמעותית הזאת, שכלומר, לא פועלת איתנו בחיכוך ישיר, אלא בעקיף, וזאת איראן. אם אנחנו יכולים לדבר באמת, רמי, על איראן, מבחינת... אני, אני, אני רוצה לדבר מבחינת אפילו הדברים הפנימיים שקורים לה במדינה. מה מצבה של איראן כיום, בהתנהלות הממשלתית שלה בפנים, בתוך המדינה שלה, ואיך זה משתלך בעצם על כל מה שקשור לזירה אל מול ישראל. אוקיי, okay, באיראן יש נשיא חדש בשם uh, פזאשקיאן. פזאשקיאן הוא כביכול רפורמיסט, ובאיראן יש שני קווים עיקריים של בפוליטיקה וב... בזהות הלאומית שזה רפורמיסטים ושמרנים השמרנים זה אנשי משמורות המהפכה נאמנים, נאמנים למהפכה של המהפכה האסלאמית הרפורמיסטים כביכול רוצים יותר להתקרב למערב בסחר בשיח... ב... עם המערב ולתת יותר חופש פרט בפנים בשנתיים הקודמות בספטמבר 22 אז שהתחילו את המחאות של משה אמיני בכל מה שקשור לרעלה והחיג'אב וכל הדברים האלו ובמהלך הבחירות פזאש קיאן אמר שהוא לא יעשה שום שינוי בנוגע לחיג'אב ושנשים עדיין תהיינה מחויבות לעטות את החיג'אב את הכיסוי ראש וכל הדברים האלו ופזאש קיאן עכשיו הנשיא החדש העיקר מבחינתו והוא גם חוזר על זה בהצהרות ובמינויים שלו מינויים שלה, של אנשי הממשל ושר החוץ שלו שהמטרה שלו היא לחדש את שיחות הגרעין עם המערב הסכם הגרעין הנוכחי אמור להיכנס להיות להיגמר בעצם באוקטובר 25. ומה שאיראן חותרת מה שפזשקיאן חותר בברכת האייתולח המינאי זה להרחיב את היחסים עם כמה שיותר מדינות איראן מרחיבה את היחסים שלה עם ונצואלה למשל באמריקה הלטינית היא מרחיבה את היחסים עם מדינות באפריקה עם סודאן עם אתיופיה סודאן הצפונית עם אתיופיה עם אני חושב סומלילנד אבל זה עדיין לא, לא ברור אבל בטוח סודאן אתיופיה עם ניג'ר מאלי הרבה מאוד מדינות אפריקאיות באספקת כטב"מים איראנים שהם נחשבים, נחשבים טובים וזולים אה, בהשקעות וסחר עם מדינות אה, באפריקה אה, מרחיבה את היחסים שלה גם מנסה עכשיו לשפר יש איזו סוגיה עכשיו שקשורה למסדרון זנגזור ואז ארבעייג'אן וארמניה אבל משפר את היחסים עם טורקיה נרמלה את היחסים עם, עם סעודיה במרץ 23, הופכת את רוסיה לתלויה בה עד כמה שזה לא, לא ייאמן לפני חמש ושש שנים, משפרת את היחסים למשל אתמול בפסגת בריקס בסנט פטרבורג, שאני לא זוכר את שמו אבל אחד הבכירים של, של איראן שנפגש עם שר החוץ הסיני וואנג יי כדי לשפר את היחסים בין המדינות, איראן נמצאת בעמדה שהיא כבר לא כזאת מוקצת כמו שהייתה לפני כמה שנים היא הרבה יותר פתוחה לעולם, היא נמצאת בעמדה הרבה יותר טובה מבחינת התעשיות שלה, מבחינת הגרעין שלה, רוסיה תלויה בה, בהספקות נשק והיא רוצה להגיע להסכם גרעין מחודש עם המערב שתהיה לה את היכולת לייצר נשק גרעיני מתי שהיא בוחרת אבל לשפר את הסחר והמצב הכלכלי שלה אז זו, זו התשובה לשאלה שלך. אז, אז רגע, קודם כל קוראים לבחור הזה עלי חמדיאן, משהו בסגנון הזה, אם אינני טועה. יו, זה לא. ודבר שני... מה, בפסגת הבריקס? כן, מה שאמרת עם סין. כן, כן. כן. זה, זה, זה השם. זה, זה דבר ראשון. דבר שני, אתה יודע, יש משהו שמרדכי קידר דווקא מהדהד רמי בעניין הזה שיש כוחות, חוגים סלש קבוצות, שמנסות לעשות מרד בתוך איראן, האם זה משהו שבכלל... קורה, יכול לקרות שבעצם מבפנים התושבים של איראן, כן, ינסו לעשות מהפכה, זה משהו שבכלל יכול לקרות באופציה? וכמה הוא סביר שיקרה? יש uh, חבל בשם uh, בלוצ'יסטן, בלוצ'יסטן וסיסטן, בדרום uh, דרום מזרח איראן, שהוא גובל בפקיסטן. שם כן, יש פיגועים, שם יש משהו חיסולים, לפני מספר ימים היה שם איזה מקרה של חיסול או פיגוע. וזה על בסיס כמעט יומי שבועי שיש שם איזה מרדנות כלשהי שהם קשורים לטליבן או למיליציות סוניות וסלאפיות אחרות טליבן זה לא סלאפים אבל עדיין בפקיסטן ואפגניסטן יש בכורדיסטן האיראנית על גבול כורדיסטן העיראקית תאים מרדניים כלשהם באזרבייג'אן הדרומית או בצפון צפון מערב איראן יש שם גם איזה עניין לאומי יש את הדברים האלו הם כן קיימים העניין הוא שהם מאוד זהירים. הם... הסבירות ריאלית שבאמת המשטר רייטולות יופל מבפנים, לידי איזה מרד נרחב של כל מיני מיעוטים או האוכלוסייה, היא מאוד נמוכה. ואני חושב שמה שהוכיח את זה, זה היה באמת הנושא של מחאת החיג'אב. כי אם, אם הפרסים עצמם האוכלוסייה הפרסית, עכשיו באותו אז זה לא היה רק הפרסים, כן, אבל האוכלוסייה הפרסית עצמה שהיא בערך מחצית מש... מהמדינה, זה נתונים שנויים במחלוקת, מה ההרכב האתני של איראן, אבל אם אותה אוכלוסייה דוכאה ו... והובסה בעצם מול משמרות המהפכה ומול תומכי המשטר, אז מיעוטים... מיעוטים שונים על התאים שלהם הפלגניים, לא יודע, חתרניים שלהם, מרדניים לא מצליחים, אני בספק קיבלתי. תראה, אנחנו דיברנו עכשיו על ציר בריקס, כן? ואתה יודע, הרבה מאוד מה... אנחנו תמיד הולכים לפסים, או הרבה מאוד מאיתנו הולכים לפסים בתור אזרחים. בין אם זה, נגיד, סתם בהתנהלות של מדינת ישראל, ובין אם זה גם בציר בריקס, וכל העניין הזה של מלחמת עולם שלישית. כל מיני כאלה, כל מיני תרחישים קיצוניים, אפשר לקרוא לזה ככה. אבל בוא mm. נלך שנייה לפעילות של בריקס. בעצם, אם אתה יכול לתאר לי, רמי, כלומר, מה בריקס? כמין סוג של מקבט של מדינות, מה הם מנסים לעשות? כמובן שאנחנו מבינים שזה באיזשהו אופן להגביל את השליטה של ארצות הברית, בין אם זה באירופה ובין אם זה בעולם, ולתת מין סוג של קונטרה, אה, בזכות המדינות האלה שזה סין, איראן, רוסיה, כל אותם פלגים, כל אותן מדינות. מה, אם אנחנו יכולים לתאר את זה, מה התוכנית העל של בריקס כרגע? אל מול המערב, אל מול במקור, ארצות הברית? בריקס, מה, מהראשי תיבות, זה ברזיל, רוסיה, סין. הודו ודרום אפריקה והמטרה של הארגון הוא זה פחות פחות עניין של להתחרות בארצות הברית והמערב ויותר לתת לכל אחת מהן חופש חופש סחר מול המערב או להיות פחות מושפעת מסנקציות מערביות כי ההגמוניה האמריקאית בעולם היא גם מגיעה מתוך מקום גיאו-כלכלי ולא רק גיאו-פוליטי מההשפעה שלה ביכולת שלה להטיל סנקציות או להגביל את המסחר של מדינה כזאת או אחרת ובזה שהן שותפות שיש להן אג'נדה של כמה שיותר עצמאות לכל אחת מהן זה נותן להן איזה, מר, איזה מרחב תמרון מול ארה״ב אם נניח יש סנקציות על רוסיה או סנקציות פתאום על, על הודו כאילו, אין, אין סנקציות על הודו אבל פתאום סנקציות על הודו אז היא תוכל בצורה עקיפה לסחור עם אותה מדינה שהיא גם בבלוק הזה מול המערב זה יותר העניין הזה של חופש כלכלי לכל אחת וזה, ומרחב תמרון לכל אחת ובינואר השנה הצטרפו עוד מספר מדינות, הצטרפו איראן, מצרים, אה, ואתיופיה, והיו אמורות להצטרף גם ארגנטינה, סעודיה, והאמירויות, אבל הן לא הצטרפו. ויש לצ... ובמ... פה איזה ניסיון ליצור איזה בלוק, ובפסגה בסנקט פטרבורג לשלשום של הבריקס, אה, היושב ראש של אה, אותו בן אדם שאמרת את שמו שאני לא זוכר את על שמו. עלי, עלי משהו. אני חמידיה. ואותו אדם הציע להקים איזה גוף ביטחוני משותף, של הבריקס, בדומה לנאטו מול המערב. הסבירות לזה שואפת לאפס. למה? בגלל שאותן, כי אותן מדינות, היא, יש, יש להן אינטרסים מנוגדים. זה לא כמו נאטו. נאטו אלו מדינות עם גבול. מלבד כאן אדם הברית שנמצאות בצפון אמריקה, רוב רובן, או כל שאר מדינות נאטו, נמצאות ביבשת האירופית. יש להן גבול משותף. והן הוקמו בגלל איום אחד משותף. שהוא אז ברית המועצות והיום רוסיה והברית הזאת התחזקה בשנים האחרונות היא התחזקה גם עכשיו בפסגת פסגת נאטו שהייתה בוושינגטון שממש הוציאו כמה נאמר, החלטות למקרה שטראמפ יהיה נשיא ויהפוך את ההחלטות של, של נאטו כמו למשל צירוף אוקראינה ל, לנאטו עוד 2034 מנגד לבריקס לכל אחת מהן יש תחרות אחת עם השנייה מצרים ואתיופיה שהן עכשיו חלק מהבריקס הן עוד פעם באיומי תחרות ומלחמה. למשל מצרים לפני ממש שבועיים וחצי התחייבה לשלוח עשרת אלפים חיילים לסומליה למקרה שסומליה תגרש עשרת אלפים חיילים אתיופיים שיש בשטחה בגלל סכסוך בין המדינות בנוג... בנוגע למקום שנקרא סומלילנד ורצון של אתיופיה להכיר בה ולבנות איזה גשר יבשתי ולהחכיר מה... משהו שנקרא שם נמל ברברה חלק מהמקום. יש פה הרבה מאוד תחרויות מוסוות. אם למשל סעודיה הייתה מצטרפת לבריקס סעודיה ואיראן או באמירויות לבריקס שתיהן מול איראן נמצאות בתחרות על מספר מוקדים במזרח התיכון יש למשל אבל להודו יש את התחרויות שלה מול סין הודו מאוד קרובה למערב היא תלויה באספקת נשק אמריקאית או ישראלית לצורך העניין לאיראן ורוסיה כן יש נקודות שיתוף פעולה למשל הן כן יכולות להיות בברית צבאית אבל להפוך את הבריקס לברית כמו נאטו זה לא משהו שהוא הוא לא משהו שהוא סביר לדעתי. אז, אז בוא, בוא ננסה להתביית על אחד מהמדינות, כן? אתה, אני, אני לא יודע אם אתה ניסית כאילו לבוא ולהגיד בצורה מאוד ברורה כזה, זה לא קשור לתחרות בהכרח, אלא יכול להיות שזה להגיע לתחרות, אבל זה בשביל שהם יבואו ויהיו בחופש כלכלי, סלש חירות כלכלית, ולא להיות תלויים במערב, נכון? חידדתי אותך, נכון? כן. כי בסוף, נגיד אם אנחנו מדברים עכשיו על סין, ועל טייוואן, והזירה הזו, כן? וארצות הברית לכל מה שקשור לשם. כלומר, אם סין משתלט על טייוואן, שטייוואן, אם אינני טועה, רמי, ופה תחדד אותי, היא יצרנית של 90% מהצ'יפים בעולם. כלומר, מתקדמים, סין כן. תהפוך להיות מעצמה יותר ממה שהיא, הרבה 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 יותר. אז, אז כן, יש פה חיכוך תחרותי פר אקסלנס. כן, נראה לי, ככה נראה לא. אני מגובשת אני... ש... עכשיו את טייוואן, אני, אני מניח ש... שהטייוואנים בעצמם ישמידו את אותם מפעלים, וימנעו מהם, או בהוראה אמריקאית, ימנעו מהם לרשת את זה, אבל כדי, בסדר. כך. אבל לא הבנתי למה, איך טייוואן נכנסה פה לעניין הזה של הבריקס והכל. לא, כי בסופו של... גם נתתי איזה setting טיפה, מלחמת העולם השלישית, כי ככה מתארים את זה, שזה כביכול כל העניין הזה של הציר המערבי, וטייוואן נלקחת גם לשם, כי בסופו של דבר, אם כן. עם... ב... אתה יודע, ניגוד אינטרסים אל מול סין, וגם יש את החיכוך הפוליטי שם, כל הדברים האלה. כן, אבל עדיין לא מצליח להבין. למה טיואן פה בקשר לשאלה על הבריקס? מה בדיוק אתה שואל? לא, כי נתתי באיזשהו מקום פוקוס על סין, אבל לא משנה. בכל אופן, אם אנחנו נניח עכשיו לבריקס שוב פעם. בריקס, או בכללי, היא לא קשורה למלחמה כשלעצמה, היא לא קשורה למלחמת חרבות הברזל. יש... יש קשר, למשל עוד פעם בפגישה הזאת של אותו אדם האיראני עם שר החוץ הסיני, שר החוץ הסיני הביע בפניו את התמיכה בסיום המלחמה בישראל. סין למשל ב-20... סין מנסה לה להיכנס בהשפעה של המזרח התיכון, בין היתר דרך איראן, בשיתוף פעולה עם איראן, להגביל כמה שאפשר את הנוכחות האמריקאית במזרח התיכון, לגרום לארה״ב לסגת מפה, זו שאיפה, זו שאיפה, שאיפת על של איראן נסיגה אמריקאית במזרח התיכון זו שאיפת על של איראן, היא מאוד תחזק את איראן. לישראל זה דבר לא טוב אם ארה״ב תיסוג מהמזרח התיכון. אבל למשל סין אירחה ב-24 ביולי, היא רואה בעצמה כמו מתווכת סין, רואה בעצמה כמו מתווכת בין מדינות, היא טיווחה את הנורמליזציה שהייתה בין איראן לסעודיה במרץ 23, היא ניסתה לתווך בין רוסיה לאוקראינה לסיום המלחמה שם, ועכשיו רוצה לתווך בין ישראל לפלגים הפלסטינאים הרשות, וסך הכל הרשות הפלסטינאית לסיום המלחמה כרגע וב-24 ביולי הייתה פסגה בבייג'ינג בירת סין בין נציגי כל, כל פלגי הטרור ובראש ובראשונה חמאס ופת"ח, פת"ח שולטים באופן רשמי ברשות הפלסטינאית ביהודה ושומרון וסין ניסתה כן לתווך איזה הסכם ובתקווה להגיע להסכם ישראל סיום המלחמה ושרצועת עזה יחד עם יהודה ושומרון עם איזו מדינה ערבית פלסטינאית עם הרשות וכשחמאס בפנים כן יש את הניסיון הזה של סין כן יש איזה אינטרסים משותפים של סין עם איראן ו... ורוסיה כחלק מהבריקס אבל זה לא זה לא בדיוק זה לא במאה אחוז או אפילו חמישים אחוז קשור למלחמה אז יה... זה... כן. יש איזה הקשר אבל לא, זה לא מלא אז תראה, טוב שאתה מחדד את זה, כי בסוף, לדעתי, התקשורת מנסה לבוא ולהראות את זה שזה נאטו נגד בריקס וכל העניין הזה. אה, ככה אני רואה את זה, שזה בסופו של דבר המערב אל מול כל שאר הפלגים. ופה אני רוצה שאנחנו נעשה דאבל קליק, מה שנקרא רמי, בעניין הזה של מלחמת העולם השלישית הזאת, או החרפה אה, של האירועים וכל הדברים האלה. האם נאטו מכינים את עצמם לתרחיש כזה? כן, בטח. נאטו מכינים את עצמם ל... כחלק בפסגה, נאטו מכינים את עצמם לעימות עתידי מול רוסיה, ממש בונים כוחות עם תרגילים לפני, לא זוכר תאריך אבל זה היה ברבעון הזה, ברבעון הזה היה התרגיל הגדול ביותר של נאטו, 80 אלף חיילים, אז המלחמה הקרה, נאטו מגבירים את קצב ייצור המטוסי, המטוסי דור חמישי, ייצור פגזים, מעבירים מרכזים לוגיסטיים למזרח אירופה, כדי להיות עם פריסה מהירה למקרה של התקפה של רוסיה, מאמנים את הצבא האוקראיני, הופכים את אוקראינה הלכה למעשה למדינת נאטו, גם אם לא באופן רשמי. ב-2026 ארה״ב אמורה לפרוס, לפ... לפרוס טילים ארוכי טווח בגרמניה, כל הטילים מפורסונים. בהחלטה בפסגת נאטו שהייתה ביולי, הם החליטו על... לאמץ את האסטרטגיה הדרומית שקשורה אפילו להרחבת הפעילות למזרח התיכון ולאפריקה של נאטו. יש כל מיני אסטרטגיות הינדו-פסיפיות של נאטו מהשנים האחרונות של לפרוס נוסעות מטוסים ומשחטות במזרח אסיה בשיתוף פעולה עם יפן ועם הקוואד שזה ארגון צבאי שיש ב, ביטחוני שיש במזרח אסיה נגד סין בשיתוף פעולה עם טייוואן אז כן נאטו מרחיבה את הפעילות שלה את הזרועות שלה לכל מיני מקומות בעולם בהובלת ארצות הברית ובריטניה במידה מסוימת גם איטליה וצרפת יש, את, יש מבצע שמתנהל, אם אני זוכר נכון מדצמבר, בים האדום ומפרץ עדן נגד החות'ים לשמור על חופש השיט, בריטניה וצרפת על בסיס כמעט יומיומי, מפציצות, ממש בצפון תימן. עכשיו זה לא הפצדות מסיביות, תמיד דברים נקודתיים של לפגוע, סוג של, כמו שהיה שאת המבאם הישראלי בסוריה, אבל ככה בצפון תימן. כל מה hey, שקשור לפעילויות לפעילו... טרור כאלה ואחרות אני מניח. כן, כתבם פה, משגר טילים שם, כדי, לפגוע, כדי למנוע מהחות'ים להפריע לחופש השיט. אז נאטו, הם לאו דווקא מכינים את עצמם למלחמת עולם, הם, הם מרחיבים את הכוח שלהם והם פועלים כדי לשמר את הסדר הקיים. הסדר של לשמור את הכוח והתעשיות העולמיות במרחב האירו-אטלנטי. כלומר, צפון אמריקה לאירופה. יותר לכיוון הזה מאשר מלחמת עולם עכשיו עבור ישראל זה כן יהיה טוב כל עוד איראן נמצאת בפעילות אזורית זה כן יהיה טוב שנאטו תהיה נוכחות כלשהי במיוחד ארה״ב במזרח התיכון עכשיו איראן מצידה אחת הסיבות למה היא כל כך מחמשת את רוסיה ומלחמתה באוקראינה זה כדי שנאטו וארה״ב יפנו כמה שיותר משאבים לשם ולא למזרח התיכון או למשל אה, למה לסין מנגד זה טוב זה כי אז ארצות הברית כמה שיותר משאבים במזרח התיכון ולא במזרח אסיה. איראן מעצמה הייתה מעדיפה שארצות הברית תעביר, שפתאום סין תפלוש לטיוואן, או תתקוף במזרח אסיה, וארצות הברית תיסוג. זו התשובה לשאלה שלך. אהלן <חבר <'ס> חבר'ס, אני עושה עצירה קצרה. תראו, אין חסויות בכלל לפודקאסט. אני הייתי רוצה מן הסתם, אם יש לכם משהו תגידו לי, לא, תשלחו לי הודעות, אבל אני עושה חסות עכשיו. על שמי, משה פבריקנט, אני רוצה בסופו של יום שתעקבו אחריי ברשתות. כן, מתנצל שאני עוצר את השיחה על זה, אבל זה חשוב לי. יכולים לקחת אותנו ולהוריד אותנו מהיוטיוב. תמיד יכולה להיות כזאת סיטואציה, ובשביל למנוע כזאת סיטואציה, שזה יפגע בהשפעה של הערוץ עצמו ובדברים שאנחנו יכולים לעשות יחד, אני אשמח שתעקבו ברשתות האחרות. בין אם זה באינסטגרם, טלגרם, יש לנו כל כך הרבה, יש לנו טוויטר, פייסבוק, כל הפלטפורמות למטה בתיאור. כל אחת מהן שבהן פשוט תחצו על העוקב, פשוט תהיו במעקב אחרי הדברים שאנחנו עושים. זה מאוד יעזור לי להיות בנחת רוח, שגם אם היוטיוב נגיד סתם נלך, אתם תהיו איתי במהלך הדרך. מאוד חשוב לי הקשר הזה איתכם. אני גם אנסה לבוא ולתחזק אותו יותר במהלך השנים, יותר ממה שהייתי עושה. ודבר אחרון, אם אתם מאזינים לי עכשיו בספוטיפיי, אפל פודקאסט ביוטיוב, ואתם לא עוקבים, תלחצו על כפתור העוקב, באמת זה עוזר. קודם כל, אם זה דירוג יותר קבוע, בפלטפורמות ההאזנה, ובין אם זה ביוטיוב פשוט, לתת לי את האפשרות להשפיע יותר, להביא אנשים יותר איכותיים, ובסופו של דבר להשמיע את הקול של העם, שלנו, של האזרחים, לעשות יותר לעשות את זה. בלעדכם זה בלתי אפשרי. בואו נחזור לשיח. ציינת את אוקראינה ורוסיה בעניין הזה, גם ציינת את ארצות הברית וחילוקי המשאבים, כלומר שזה טוב בעצם לסין, לרוסיה, כל אותם דברים, כן? אם אנחנו יכולים לעשות מין סוג של סקירה, קצרה אמנם, כן? או בהרחבה אפשרי לקרוא לזה, איך, ש... איך שלא תיקח את זה, אתה יכול לעשות בקצרה, אתה יכול לעשות בהרחבה, על העניין הזה של איפה אנחנו עומדים עם אוקראינה-רוסיה באמת, עם המלחמה הזו. איפה שאנחנו עומדים למעשה מקיץ 23, אין סוג של מלחמת התשה. שבתוך שבחז... אוקראינה עצמה הרוסים בזמן האחרון הם אלו שמתקדמים אבל הם מתקדמים עקב על צד אגודל כובשים כפ... אחרי הרבה מאוד זמן כפר פה כפר שם מתקדמים בכמה קילומטרים אם יש להם פריצת דרך בהרבה מאוד חיי אדם והרבה מאוד משאבים שבוזבזו כדי להגיע לזה מנגד ב... ממש באוגוסט האוקראינים יצאו בתמרון משלהם במחוז קורסק ופרצו פנימה בתקווה לגרום לרוסיה להכריז מלחמה רוסיה לא הכריזה מלחמה עדיין, היא עדיין לא הכריזה מלחמה ובתקווה לגרום לרוסים להעביר כוחות מהחזית האוקרנית להגן על עצמם בפנים, רוסיה לא עשתה את זה ויש את התמרון הזה בפנים, יש הפצצות של טילים שבין אם הרוסים פוגעים וממש הפצצות שהאוקראינים פוגעים עם כטב"מים ב-1 בספטמבר, בראשון שעבר הם פגעו בבית זיקוק דרום מזרחית לעיר הבירה מוסקבה והאוקראינים מנסים לקבל איזשהו אישור מהמערב, לא איזה שהוא, מנסים לקבל אישור מהמערב, מארצות הברית, להשתמש בטילים, בטילי בעיקר עטקאם וסטורם שאדו, שיכולים לפגוע במטרות בעומק 250 קילומטר בתוך רוסיה, ולפגוע בבסיסים בפס בצורה רחבה. והם ספציפיים, הם טילים יחילים. ספציפיים או מה בדיוק? טילים פטילים כלומר... מאוד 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 מדויקים, מאוד מדויקים, מאוד קטלניים. ו... אז שם אנחנו נמצאים, במלחמת התשה. מי יצליח לגרום לצד השני בעצם להיכנע? מה שרוסיה מנסה להגיע אל, אוקראינה מצידה לא רוצה לסיים את המלחמה בזמן הקרוב, היא לא מחפשת הפסקת, תש, היא מחפשת להמשיך ללחוץ וכמה שיותר אספקה מהמערב, כמה שיותר אישורים לתקוף עד לשחרר את אדמתם. הרוסים מצידם, מה שהם מנסים לעשות זה לגרום, לכבוש באופן מלא ארבעה מחוזות שהם הכריזו על סיפוח שלהם עוד בספטמבר 22 וכמה שיותר ללחוץ על האוקראינים בשדה הקרב, לכבוש את השטח ולהתיש את דעת הקהל המערבית להביא בתקווה שלהם שעם ממשל טראמפ גם שיהיה זה שהוא הסכם וסיום המלחמה ולכמה שנים של הפסקת אש שהם שולטים בשטח שהם סיפחו ומתכוננים לשלב השני של המערכה זה הסיכום למה שקורה במזרח אירופה והפוליסות, אם אנחנו מדברים עכשיו על הזירה בארצות הברית, כן, כי דיברנו על חילוק המשאבים, כביכול שזה טוב נגיד סתם לרוסיה וזה, מבחינת הפוליסות, אם עכשיו הדמוקרטים בראשות uh, קאמלה אריס, uh, באים ונבחרים, הפוליסות שלהם שונות משל טראמפ בעניין אוקראינה-רוסיה, או שפחות הם מציבים את זה בתקשורת, או מדברים על זה בתקשורת? הפוליסות הם כאלה מדיניות? מדיניות, כן. המדיניות היא הרבה יותר פרו-אוקראינית, המדיניות, המדיניות של... קאמלה האריס, שבכלל של ממשל ביידן, ביידן הוא מאוד בתפיסה האידיאולוגית שלו, הוא אטלנטי. הוא מאמין ב, בשימור ההגמוניה האמריקאית והסדר האמריקאי בעולם. והוא פרו-אוקראיני פרו בצורה מאוד מובהקת, ביידן, עם כל התמיכה שלו. נכון שהוא הגביל את היכולת שלהם לתקוף עם טילים אמריקאים, אבל זה כדי, בוא נאמר לקרוא לזה הסתמה מבוקרת, אבל מאוד תמיכה באוקראינה. והם, הד, דווקא הדמוקרטים הם אלו שיותר תומכים. בצבא האוקראיני ובמימון וחימוש של אוקראינה. טראמפ מצידו הוא מישהו שתומך בסיום המלחמה ולהגיע לאיזשהו הסכם, אבל אין פה זה לא שיהיה פה הסכם עם נסיגת רוסיה בשלב הנוכחי מאוקראינה, זה אומר הסכם הסכם עכשיו הוא משהו שיהיה לטובת רוסיה. אז אם יהיה פה שינוי, שינוי אפשרי זה שזה יהיה הרבה יותר לכיוון של הפסקת המלחמה והסכם הפסקת אש, אבל מנגד מדינות נאטו האחרות לא תהיינה מוכנות לקבל את זה, עבור מדינות הנאטו האירופיות כל התחזקות של רוסיה זה איום ישיר עליהן. זהו. אז פה יכול להיות איזו מחלוקת וזה משהו שכבר היה בעבר בין, בייד, בין טראמפ בכהונה הקודמת שלו לנאטו זה משהו שיכול לצוף עוד פעם וזה למה אני, אני רוצה לשאול, כלומר, בדיוק, נאטו רוצה דווקא להעתיש את רוסיה, כלומר, אני, אני, אני לא יודע אם אני טועה כאן או לא צודק, אבל המשך הלחימה בעצם מחלישה את מעמדה של רוסיה כמעצמה, אם אינני טועה, בגלל... חלוקת המשאבים בגלל, נגיד סתם, התמונות האלה של הרבה מאוד מהחיילים שנהרגים. וגם, הפעלה מההתחלה, כשאנחנו ראינו בעצם את פוטין, בא ומתגאה ואומר, אנחנו נסיים את זה תוך כמה ימים, עד למצב שהם ממשיכים את זה כבר כמה שנים טובות. כלומר, טוב יותר לנאט"ו שהמלחמה הזאת תמשיך? זה... זה עדיף לה שהיא תמשיך מאשר שתיפסק. זה לא ש... כי פה בתשובה יש... יש פה איזה משהו קצת מת... אם אני אומר שטוב לה שהמלחמה תמשיך עלול להתפ... להתקבל הרושם שיש איזה אינטרס קונספירטיבי נסתר של מישהו שמרוויח מזה טוב לה שהיא תמשיך מתוך מקום ש... שלא טוב לה אם עם... רוסיה תנצח בחזית כי אם רוסיה תנצח בחזית בסופו של דבר היא תרחיב את הכוח שלה ואולי לתקוף לנסות לספח את בלרוס או לתקוף את המדינות הבלטיות ולהרחיב את הכוח שלה בסופו של דבר עד גבולות ברית המועצות לשעבר, כמה שזה יישמע מופרך. אז טוב לה שהיא תמשיך מתוך מקום של כן להתיש את רוסיה, אבל טוב, טוב לנאטו אם המלחמה תיגמר. כלומר, אם מחר רוסיה הייתה אומרת אנחנו נסוגים מאוקראינה, זה לא שמדינות נאטו היו שוללות את זה, הן היו מקבלות את זה בשמחה. מאוקראינה כוללת כל החצי האי קרימי, סך הכל, כל הנסיגה. זה היה טוב למדינות נאטו, אם המלחמה הייתה נגמרת שם. פשוט היו מחמשים את הצבא האוקראיני ובונים סדרה של ביצורים ועל על גבול אוקראינה רוסיה אז טוב לה שהיא תמשיך כל עוד רוסיה ממשיכה כל עוד רוסיה לא משנה את המדיניות שלה אבל מנגד גם במקום אחר יש פה עניין של בזבוז משאבים כשרוסיה תחת סנקציות כשרוסיה נופלת להשפעה סינית כי לאורך השנתיים האחרונות סין מאוד השתלטה על השוק הרוסי בכל מיני תעשיות אחרות בגלל הסנקציות המערביות הסינים היו היחידים שהמשיכו לסחור איתם היה איזה משהו על כך שהיואן הפך להיות המטבע הפופולרי ביותר בשוק המנויות בבורסה במוסקבה. אבל אם עדיף משהו לנאטו זה שרוסיה תיסוג מאוקראינה והמלחמה תיגמר. קיבלתי. אני רוצה שאנחנו נחזור שוב פעם למדינת ישראל, כן? ואני רוצה שאנחנו נדבר על הקונטקסט של המשך הלחימה, או יותר נכון גם בשני היבטים. ההשלכות של מה שקרה לנו עד היום בין אם זה מבחינה כלכלית, ובין אם זה גם מבחינה חברתית בכל מה שקשור למדינת ישראל, ואחרי זה גם ניגע להמשך הלחימה, איך זה יכול להשפיע עלינו. אז בוא ניגע בדבר הראשון, כן רמי, על העניין הזה של מה ההשלכות בעצם של המלחמה עד כה מלחמת חרבות הברזל, לאורך כל הזמן הזה מבחינה כלכלית ומבחינה חברתית בהשפעה העתידית על מדינת ישראל. אני לא זוכר את הנתונים, היה איזה מחקר של מכון ה-INSS שישראל כנראה תהיה בגירעון עד סוף העשור הזה, גם אם תעשה קיצוצים כאלו ואחרים, ותצטרך להגדיל את התמ"ג שלה, אבל אנחנו עדיף שנחזור לדבר על זה בסוף דצמבר, בגלל שעכשיו יש ועדה בשם ועדת נגל, שנתניהו בעצם מינה אותה באוגוסט, שאמורה עד סוף דצמבר לתת המלצות למדינה, לעשור קדימה ולהתוות מדיניות כלכלית שתהיה בהתאם גם לאינטרסים הביטחוניים של ישראל מ-2025 עד 2035. אז כן, הכלכלה היא תשתנה, זה כן עניין של להעלות מיסים, להעלות את המע"מ, כדי באמת להחזיר את ההוצאות של המלחמה, וכן יש פה עניין של להגדיל את הצבא, יש אוגדה חדשה עכשיו שמוקמת, בשם אוגדה 96, אוגדת דוד, שאוגדת מילואים, יש עוד, עוג, בדרך בח... להפוך את חתמ"ר הבקעה בבקעה והעמקים בגבול ירדן לאוגדה מרחבית במקום חטיבה מרחבית יש בתוך רצועת עזה כנראה עוד שני חתמ"רים הם ככל הנראה ייקראו חתמ"ר פילדלפי וחתמ"ר נצרים או משהו בסגנון הזה יש צורך בעוד חטיבות ובעוד אוגדות ובעוד גדודים ובעוד מערך אווירי ובעוד ישראל אמורה לרכוש ארבע טייסות חדשות F-35, F-15 וטייסות מסוקים אז ההוצאות הביטחוניות תהיינה הרבה יותר גבוהות, אבל הייתי ממליץ לך לדבר על מישהו שמתעסק בנושאי כלכלה, כדי לקבל תשובות טובות על זה. קיבלתי. אם אנחנו יכולים לדבר על המישור של היותר סוציולוגי-חברתי, אפשר יהיה לקרוא לזה ככה, כן? אני רואה, אתה יודע, בעיניים האישיות שלי, רצון של הרבה מאוד אנשים לסיים את הלחימה הזאתי. מצד שני, אני לא יודע אם זה ציפיית שווא של הרבה מאוד מהאזרחים לנגיד הפוליסות, כמו שאמרנו בעצם, ההתנהלות המדינית של מדינת ישראל בנוגע לכל מה שקשור לעזה. אם אנחנו יכולים לשים את זה על הסקאלה, כן? עד כמה המלחמה הזאת, תבוא והיא תשפיע על נושא החברתי של המדינה, בין אם זה אולי בהגירה, אני לא יודע אם יש נתונים כאלה, כן? ויכול להיות שזה כבר במישור תיאורטי השערתי לגמרי, כן? אבל ההשפעה של המלחמה הזאת היא עד היום על האזרחים. כי מרגיש שיש פה ההמשך של מה שהיה עם הרפורמה המשפטית וכל שאר הדברים. באיזשהו <אח> איזשהו איזשהו אופן. ההמשך הזו של הרפורמה. הפילוג, הפילוג החברתי, זאת הכוונה שלי. כי יש צד אחד שבא וטוען, בוא נעשה עכשיו את השלום, צד שני שטוען, בוא עכשיו נבוא ונתיישב ברצועת עזה היום-מחר. לא הייתי אומר שיש איזה צד שאומר בוא נעשה שלום. קודם כל כשאתה אומר פוליסות, אתה מכבל למדיניות. כן, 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 אני שוכח את המילה הזאת, כן, אני חושב... מדיניות. מדיניות, כן. אני אישית לא מכיר יותר מדי, או לא ראיתי דברים של בעד השלום, זה בעד עסקת חטופים. אלו שבעד ההפסקת אש ברצועת עזה, הם בעד הפסקת אש כדי להגיע לעסקת חטופים. כדי לשחרר כמה שיותר חטופים בחיים. פה זה צריך... לדעתי לחדד את זה לנקודה הזאת, שזה נובע מהמקום הזה, ואחרי זה לחזור ולהכריע את חמאס. למשל גם כשגלנט, כששר הביטחון, מדבר בעד עסקת חטופים, הוא לא מדבר על, על עסקה והפסקת אש לסיום המלחמה, הוא מדבר על עסקה הפסקת אש לעד שישה שבועות. ההצעה שעומדת על הפרק של הפסקת אש, של, של עסקת חטופים, יש לה שלושה שלבים. שלב הראשון שישה שבועות, אחרי... אם הוא נמשך אז אחרי זה שנה, ואם השנה נמשכת אז אחרי זה זהו נגמרה המלחמה. גלנט גם כשהוא מדבר, אז הוא מדבר על זה שעד שישה שבועות ולפני שזה נגמר חוזרים להילחם, העיקר לשחרר כמה שיותר חטופים. מפה, מפה זה נובע הנקודת מחלוקת הזאת. האם בראש סדר העדיפויות זה לשחרר כמה שיותר חטופים בחיים, או הכרעה הצבאית. פה זה ה ה מה הערך הלאומי שקודם לזה, וזאת באמת שאלה מאוד מאוד קשה. קשה לענות על זה מבחינה ערכית, על השאלה הזאת, מבצעית וערכית, זה, זה, זה מתנגש פה. אז, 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 כן, כן, תמשיך. אז מבחינה כשאתה מדבר על, יש חלק בעם, יש, שנת הרפורמה הייתה שנה נורא איתי ישראל. הייתה 10. שנה מאוד קשה, שנת 2023. <אז> הייתה שנה של הידרדרות, והיו סימנים ראשונים של מלחמת אזרחים. זה לא היה סימנים ראשונים בזה שכבר היו ממש, אתה יודע, אלימות של ממש, דריסות של מפגינים. של מכות, של פשוט תיגרות, קטטות, גם אם זה יחידני יותר, של ממש שסע עמוק, של בלי לנקוב מה ומי, אבל של חסימות של מקומות בכוונה לאוכלוסיות אחרות, כל מיני דברים שהיו לאט לאט בכיוון הלא חיובי בכלל. מהצד, אלמלא המלחמה, אלמלא השבעה באוקטובר, יכול להיות שזה כבר מידרדר יותר. כי הידרדרות למלחמת אזרחים או התנאים זה לוקח איזה כמה שנים עד שזה פורץ משהו שהופך להיות אלים ופה היו סימנים לא טובים ומהצד זה היה נראה על ישראל אם אנחנו בוחנים את זה מרצועת עזה או מאיראן כאילו זו הזדמנות לתקוף ואני חושב שאחת הסיבות למחדל של השבעה באוקטובר מעבר לקונספציה במירכאות שזה בעצם מדבר על החלה צבאית והתרש גידון והכל יש גם את העניין של המשבר הפוליטי ויש גם את העניין של הרפורמה המשפטית ואיך שזה הציג את ישראל מבחוץ, הציג את ישראל מתוך, מתוך רצועת עזה או מתוך uh, לאיראן זה הזמן לתקוף, נתקוף נגרום נזק ניקח חטופים והם מפולגים ואז נגיע איתם להסכם חדש כי בשביל, בשביל סינואר המטרה לא הייתה פה למלחמה ל ל עד שהם יוכרעו, המטרה, המטרה של חמאס בשבעה באוקטובר הייתה לגרום לי לישראל לבחור בהכלה ולדעתי הם חשבו שזאת הזדמנות מתאימה בין היתר בגלל השסע הזה שהיה, עכשיו אנחנו לא שם. עכשיו ככל שכן, ככל שאנחנו מתקדמים ובזמן האחרון עוד פעם היו קצת פילוגים בשבועיים שלושה האחרונים, לא חשוב מה ולמה כדי לא ליצור אנטגוניזם, אבל כן היו קצת פילוגים אבל זה לא מתקרב למה שהיה אז, בגלל שאיום חיצוני על מדינה תמיד גורם לאחדות. כשיש איום יותר גדול מאשר הפרטים בפנים אז הפרטים חייבים להתאחד נגד האיום הגדול הזה. אז אני לא רואה פה בדיוק יותר מדי שסע כרגע, יש מחלוקת על נושא החטופים או, לא חט... או מה קודם, חטופים או ציר פילדלפי וכל מה שהיה בזמן האחרון, מבחינת האוכלוסין, עכשיו יש את, ה... יש את הרצון להתיישב, להקים מחדש את גוש קטיף, לחזור לנצרים מחדש וכדומה, זה קצת פחות ריאלי בעתיד הקרוב, זה לא אומר שזה לא, שזה לא ריאלי בכלל, בעתיד הרחוק, שזה לא אומר שזה לא אפשרי, כרגע זה פחות אפשרי זה, וממש בקצרה על זה כי זה, זה התפספס לשאלה שלך על נושא החברתי ממש בקצרה על זה שגם בעסקת חטופים עכשיו שמדברים עליה היא אושרה במועצת הביטחון של האום על השלושה שלבים שאמרתי מקודם ובתוך ה, זה יש גם שני סעיפים אחד הסעיפים זה לא לשינוי דמוגרפי של רצועת אז זה אומר לא לנכבה של גירוש ערבים ולא התיישבות יהודית אז ישראל לא נמצאת בתוך זה וגם כשנתניהו Uh, כשהוא התראיין אז בערוץ 14 הוא דיבר על תוכניות, על, על, על להיות ריאלי, משהו פחות בסגנון הזה להיות ריאלי. זה לא כרגע ההתיישבות ברצועת עזה, אבל זה לא אומר שזה לא אפשרי. זה עניין קצת יותר מאוחר, צריך לסיים עם המלחמה, צריך לסיים עם ההכרעה, זה ייקח עוד שנה, צריך אחרי זה המ הכיבוש, המשטר הצבאי, לפתוח לאט לעתידות לעת הגירה, ואחרי זה ההתיישבות. בטווח המאוד רחוק בצורה מסודרת כן, שתהיה בצורה מוצלחת, אסטרטגית, לא... לא בצורה, בוא נאמר, חפוזה, מתוך הרגש. והייתי אומר גם שהמלחמה, עכשיו לענות בצורה יותר ישירה לשאלה, לשאלה שלך, למלחמה, דווקא זה הראה הרבה מאוד התגייסות לאומית. לפחות אצל רוב העם. זה לא כל צל של ספק, הראה הרבה מאוד... בבקשה? זה לא כל צל של ספק. כלומר, אנשי המילואים, אתה יודע, 300% אחוז הזה שהיה בהתחלה לגמרי משמעותי. ותראה, יש כבר 342 חללים ברצועת עזה, מתחילת התמרון. השניים האחרונים היו اه, שני, اه, שני אנשי מילואים, מיחידה 669 שנהרגו שלשום או לפני שלושה של... בלילה اه, בהתרסקות מסוק בפינוי פצוע ברפ... במרחב תל סולטן, ברפיח יש 342 חללים זו כמות מאוד גבוהה עדיין יש חוסן לאומי להמשיך את המלחמה, להמשיך עד להכרעה ועד לניצחון יש הסכמה בעם גם אם היא הסכמה שבשתיקה יש הסכמה של המחיר הוא נסבל ברמה הלאומית לא, לאור האיום והצורך להכריע את, את חמאס mm. ולהכריע את פלגי הטרור. אני דווקא יותר מעודד, אני אישית יותר מעודד מרוח העם ומהאחדות הלאומית לאור המערכה של השנה האחרונה. עכשיו כן יש מיאוס בוא נאמר מהמלחמה כי היא נמשכת אחרי הכל שנה כמעט שנה באופן טבעי פחות ופחות אנשים מתעניינים, אבל זה לא אומר שלא תומכים. ואם תומכים בסיום המלחמה, זה לא סיום, זה הפסקת אש בשביל עסקת חטופים. אני מקווה שזה עונה לשאלה שלך. אז זהו, אז קודם כל נתת פה כל כך הרבה דברים, ואני אחדד את זה בהמשך, אבל... דווקא אני ארחיב על מה שאתה טוען, רמי, אני חושב שדווקא כן יש פה סיר לחץ. אתה כן אומר מאוס באיזשהו אופן כל המשך הלחימה הזאת, אבל אני אתן לזה אקסטרה סטפ. אנשים צעירים, אתה יודע, בגילאים שלי שאני מדבר איתם, אתה יודע, משרתים בצבא, כאלה שטיפה אחרי סיימו, כל הדברים האלה, באים ואומרים לי, תקשיב, משה, אנחנו לא לוקחים סיכון, אנחנו עכשיו... תשים, יכול להיות שאנחנו נחזור, יכול להיות שלא. אנחנו לא רוצים לקחת את הסיכון של ההיבט הכלכלי שיבוא ויפגע עלינו. כל עליית המיסים הזאת, גם ככה יש לנו הרבה מאוד לחץ, הרבה מאוד סטרס, כל אותם דברים. זה מרגיש, אתה יודע, כמו אדם שטפטופים משפיעים עליו, עד שהוא בעצם עושה את המכה הגדולה, זה מרגיש שמה שקורה במדינת ישראל, המכות, הטפטופים, כל אותם דברים שיעבורו למשהו יותר גדול, ש... אני, אני מניח שאתה מסתכל על זה יותר, יותר אופטימי ממני, אבל יכולים להביא להיבט פסימי מבחינת, ה, אתה מדבר על זה המעצמה הישראלית, אני מדבר על זה מבחינת האספקט הזה של ההתנהלות של מדינת ישראל כמדינה. אני מרגיש שאנחנו יכולים פה לקרוס, זה, זה איך שאני מסתכל על זה. תראה, yeah, הדיבורים האלו תמיד היו, תמיד היו באינתיפאדה uh, השנייה, אני זוכר uh, עם הפיגועים, האוטובוסים עם בכל מקום, uh, שאנשים דיברו על זה שהם יורדים מהארץ. Uh, בתקופה של המחאה החברתית של 2011 על הדיור, על קוטג', על, על מחירי uh, מוצרים, מוצרי יסוד, uh, גם אז היו את הדיבורים האלו, אז היו את כל הכתבות, זה היה חלק מקמפיין הבחירות ממש ב-2013 על הירידה לברלין אפילו בספר של הרב כהנא שנכתב ב-1980 נסיקים מנחם הוא דיבר על ירידה המונית מהארץ וכו' ש... ושאז אז הייתה בדיחה האחרון יכבה את האור ברוב שאנשים יורדים מהארץ גם בשנים קודמות תמיד לא יודע תמיד אנשים תמיד אנשים דיברו ככה גם במיוחד צעירים תמיד דיברו ככה אני ארד מהארץ אני זה מבחינת, מבחינת uh, סטטיסטיקה, יש כמה אלפים שיורדים מהארץ כל שנה, אבל יש גם שלושים אלף שעולים לארץ כל שנה. אז זה לא, לא יותר מדי משהו שהייתי מסתמך עליו. כמגמה כלשהי שקורית. כן. אני רוצה לתת דווקא דגש בנוגע לנושא הקונספציה שבאת וטענת ודיברת עליו, כן? ואתה יודע, זה מין סוג של נקודת אתגור כזאת, זה מעניין אותי, כי הרבה מאוד מהציבור באים ואומרים שהקונספציה היא בעייתית. כלומר, אם אנחנו נפשט את זה, ופה אולי תתקן אותי, חמאס זה נכס ופלסטין זה נטל. לפחות מה שסמוטריץ' ונתניהו באו ודיברו עליו בתקשורת, כן? אני, אני שואל וטוען כאן, האם בהכרח הקונספציה הייתה בעייתית, או מדיניות ההכלה ואי תפקוד צה"ל בשעה שאיתה צריכה לעבוד? האם בעצם הקונספציה שכביכול פלסטין זה נטל וחמה זה נכס, לנסות לבוא ולתת להם לבוא ולפעול איך שהם פועלים וזהו, זה, זאת נגיד את המסתכלות בעייתית כשלעצמה? מדיניות ההכלה קודמת לזה. ויש עכשיו, מאז השבעה באוקטובר, אמ... נאמר מאבק גרסאות או מאבק אשמה מי... על מי את האחריות. האם על ההנהגה המדינית הפוליטית הבכירה בשנים האחרונות או על שמה ההנהגה הצבאית? מה קודם למה? האם הקונספציה התפיסה הצבאית או שם מדיניות ההכלה שהיא תפיסה מדינית? כלומר, הדרג המדיני מורה על היעדים ועל הכיוון הכללי של המדינה לדרג הצבאי והוא כתוצאה מזה גוזר בוא נאמר אסטרטגיה צבאית. כי נגיד סתם לת... עכשיו אנחנו מדברים על הרתעה נגיד הצבא בא ואומר עכשיו אך, סתם לדוגמה עזה מורטעת לחמש שנה קדימה ואז הם משדרים את זה בעצם למדינה. אני חושב שהדרג המדיני האחריות עליו קודמת לדרג הצבאי ושהמדיניות ההכלה שהיא תולדה שלה, של הקונספציה זה מזין אחד את השני אבל יותר, יש לה אחריות יותר גדולה. למשל, בחודש, בחודש שעבר נתניהו התראיין למגזין טיים ובראיין הוא אמר שהוצגו לו תוכניות בצוק איתן ב-2014 להכרעת חמאס אבל שזה יעלה ב-500 חיילים ועכשיו התמרון אם לא לוקחים בחשבון את יום הטבח עצמו התמרון עכשיו זה 342 חללים כלומר אם נתניהו היה בוחר בזה אז כנראה זה לא היה קורה, כנראה את עזה הייתה תחת כיבוש צבאי מאז, אז יש פה אחריות על דרג מדיני, ומדיניות ההכלה קיימת לגבי רצועת עזה, המדיניות ההכלה קיימת בעצם עוד מהאינתיפאדה הראשונה ברמה כזאת או אחרת, מה, מה, מהסכמי אוסלו שהם טעות אסטרטגית ובגידה בציונות, מהאינתיפאדה השנייה, עכשיו השנייה כן הייתה איזו לחימה מסיבית אבל אבל בוא נאמר אותו מההתנתקות, שגם היא טעות אסטרטגית ובגידה בציונות ומשם מ-2005 ואילך המדיניות החלה רק הלכה והתרחבה ועם כל שנה ושנה חמאס התחזק התחזק מבחינה צבאית והתחזק מבחינה פוליטית ומבחינה דיפלומטית ובוא נאמר אי, אי החלטה להכריע את חמאס בעופרת יצוקה היא במובן מסוים מדיניות החלה לאחר מכן אי החלטה להיכנס לתמרון קרקעי אחרי חיסול אחמד ג'אברי בנובמבר 2012, ו... ועמוד ענן זו מיניות החלה. היא הכרעה עוד פעם בצוק איתן ואז אפשר גם את שומר החומות אי נכונות ליזום התקפה וסוג של לחכות לטבח כדי לקבל איפשהו מנדט בינלאומי זו גם מדיניות החלה זה לאורך השנים וזאת מדיניות זאת מדיניות פוליטית לאו דווקא פוליטית אבל מדינית של הדרג המדיני לא רק של הדרג הצבאי זה שישראל בחרה גם אם, גם אם ראשי הצבא הציעו את הרש גדעון. הדרג המדיני הוא זה שאחראי לזה, להחליט, להתוות את הדרך של המדינה קדימה. ככה, אז, אז שניהם מזינים את זה, אבל לדעתי באחריות זה קודם כל הדרג המדיני יותר מאשר הצבאי. ובעניין הזה של הקונספציה, באת אמרת שזה מזין אחד את השני, זה לא כביכול כן. uh, יכול לפעול ב, בלעד זה, מה שנקרא, כן? כלומר, כל העניין הזה של... Uh, אתה יודע, חמאס זה נכס, פלסטין זה נטל, זה גם תלוי בעצם בהכלה הזאת. אבל שנייה, אקונומי כל אנחנו ראינו את בני גנז, לפחות הראיתי את זה אצלי בערוץ, על העניין הזה שהוא נשא נאום בינלאומי, שהוא בא ואמר שבסדר שחיי חיילים שלו באו והרגו אותם וכל מיני כאלה בשביל השלום. כלומר, זאת ההסתכלות הזאת, אם אנחנו ניקח את זה לשם. אתה יודע, רמי, יש כל כך הרבה היבטים לאן לקחת את זה, את השיחה מפה, כן? כי פה אני רוצה לתת לך קרדיט. למה קרדיט? כי אתה ניהלת את ערוץ לאומנות, אתה כבר ערוץ תקשורת מאוד גדול, מאוד פורה. אה, בהיבטים של מה שאתה עושה, אתה בא ומפיץ כל יום סרטונים והכול. ואני רוצה שאנחנו נסתכל מהגישה לאומנית הזאתי אה, mm -hmm. על מדינת ישראל וכל הדברים האלה, כן? אה, משה רדמן התראיין, ראיין יותר נכון, תיאוד אולמרט, כן? ו משה רדמן דיבר עם אהוד אולמרט, משה רדמן מנ... בן מנהיגי המחאה, הוא דיבר איתו, ואהוד אולמרט בא ואמר לו, תקשיב, יפה מה שאתה עושה עם המחאות, בסדר, לא משנה אם אנחנו מסכימים עם זה או לא, לא קריטי. הוא בא ואומר, הבעיה איתכם, שאתם לא באים, מסתכלים על האויב מבחוץ. אתה נגיד סתם טענת באמצע התוכנית, שהאויב מבחוץ בסופו של דבר מגבש אותנו ביחד. האם אתה רואה את הדבר הזה כפוגע בחוסן הלאומי שלנו, כל אותם דברים? והאם זה הכרחי בכלל שזה יק משה רדמן הוא אחד ממנהיגי המחאות, הוא איש הייטקיסט לשעבר, כאילו, כל מיני כאלה. איזו מחאה? מה שהיה ברפורמה, ועכשיו כביכול הוא עם... הוא ראיין את אהוד אולמרט. אמת. ואהוד אולמרט אמר לו את זה. כן, אהוד אולמרט אמר לו, תקשיב, אתה מנהל את המחאות, בסדר? כל ההפגנות, גם בעניין החטופים, אוקיי? אבל אתה מתרכז בבעיה הפנימית, שסבבה, יכול להיות שיש לה מקום, אבל בבעיה החיצונית, שזה האויב החיצוני, אין לכם say, אין לכם דיבור בה. Uh, עד כמה בכללי אתה חושב המחאות האלה, ההפגנות, כל אותם דברים הכרחיות לצד הפגיעה בחוסן הלאומי? יש פה מנעד, אני חושב, כן? כלומר, בשאלה שלך אתה שואל בעצם האם אותן הפגנות הן אלו שגרמו לפגיעה בחוסן לאומי והן אותן הפגנות הן אלו שהזמינו את ההתקפה? אני חושב שגם אמרת את זה באיזשהו אופן. לא יודע אם... זה ב... לא ב... מה שאני אמרתי. לא, אני לא, אמרתי... לא, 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 אני אחדד, אני אחדד. כלומר, אמרת ש... המנהיגים החיצוניים של חמאס ראו את מה שהיה ברפורמה, אמרו אוקיי, יש לנו אור ירוק לכך שמדינת ישראל או עם ישראל או איך שלא תרצה לקרוא לזה, כן? האזרחים במדינת ישראל באים ומפולגים, בואו ננצל את זה לתקיפה בשביעי באוקטובר. תראה, זה נובע משני הצדדים. זה... אי אפשר להאשים צד אחד בדבר כזה. זה נובע משני הצדדים. גם צד אחד של באמת הפגנות ברמה כזאת, ואפילו עם קריאות לסרבנות ויש לזה את האחריות של זה זה צד אחד יש את הצד השני יש את הצד השני של לא מוכן להתפשר הוא מקדם את הרפורמה למרות ההפגנות הגדולות למרות הפילוג שהוא, שהוא רואה לנגד עיניו שזה גורם לפילוג וגורם ממש לתסיסה בתוך העם ולא מוכן לעצור ולהיכנס לדיון ו... ולהמתין עם זה ולהגיע לאיזו פשרה דמוקרטית כי אם יש לך עשרות אחוזים לעומת עשרות אחוזים זה לא חמישים ואחד אחוזים קובעים ל-49 אחוזים כן חייבת להיות פשרה בדמוקרטיה אז לשני הצדדים יש כאן את האחריות למה שקרה ואם אנחנו מדברים על העניין כביכול לאומני של העניין כן דיברנו עכשיו על המישור החברתי אני רוצה שאנחנו גם נלך עוד פעם לעזתים לפלסטינאים כל אותם אנשים אתה <תודה> יודע, <תודה> נגיד צבי יחזקאל עומד להגיע בעוד מספר ימים לערוץ, כן? והוא הוציא איזשהו ספר על עניין הג'יהאד, שבסופו של יום האויב הפלסטיני רוצה ג'יהאד, רוצה כביכול לסמן אודנה, שזה בעצם שלום זמני, ולא באמת מסתכל בערכי השלום שלנו המערביים. אם אנחנו מדברים על ההסתכלות של אותם פלסטינאים סלאש עזתים, כן? אנחנו לא באמת יכולים להתנהל איתם בקונספט מדיני, אני מניח, כן? ואם ככה, כלומר דיפלומטי, בסדר? כלומר, לבוא באיזשהו הסכם או משהו בסגנון. ואם ככה, בהסתכלות הזאת, מה, מה נכון לנו לדעתך, כן? כי בהסתכלות לאומנית, הערוץ שלך, קוראים לו לאומנות. בהסתכלות לאומנית, מה לעשות ברצועת עזה, ומנגד לכך, מה לעשות ביהודה ושומרון? א' כולל צל של ספק שמדינה ערבית פלסטינאית לא תעלה על הדעת זה יותר גרוע מגרעין איראני זו סכנה קיומית זו הזמנה לשואה שנייה <אם> לפי דעתי צריך להשוות את דגל אש"ף לדגל צלב הקרס. זה לא מתקבל בשום פנים ואופן בשום צורה שהיא לאומיות ערבית פלסטינאית וכל התקדמות בכיוון הזה, זו, זו לבנות אבן על הרס מדינת ישראל. זה אסור בתכלית האיסור. גם מבחינה ביטחונית וגם מבחינה ציונית. כל, כל דבר כזה הוא בגידה בציונות. וזה מבחינה עקרונית, לפחות. מבחינה מעשית, יש פה שני, שתי זירות שונות. מצד אחד רצועת עזה ומצד אחר יהודה ושומרון. לגבי יהודה ושומרון המספר הערבים שנוי במחלוקת והוא שנוי במחלוקת מסיבות פוליטיות או מה שהיה עד לפני כמה שנים סיבות פוליטיות שהאם יש 1.5 מיליון ערבים ביהודה ושומרון לפי הממעיטים או שיש 3 מיליון ערבים לפי המגבירים במספר עד עכשיו זה היה נתון במחלוקת מסיבות פוליטיות בגלל שעד בוא נאמר אזור ההתנתקות ואזור האינתיפאדה השנייה או אח, כאן בשנים שלאחר מכן בשנים המיידיות שלאחר מכן, היה הנושא של לפנות מאחזים לא לפנות מאחזים, לסגת מיהודה ושומרון, לא לסגת מיהודה ושומרון, סיפוכים כל אותם דברים ואחד מי ש... בוא נאמר הצד השמאלי של המפה הפוליטית שתמך בזה הגביר בנ... בטיעוניו את מספר הערבים כדי להראות שאם לא נסוג נהיה מדינה דו-לאומית אנחנו נפסיד דמוגרפית. הצעד הימני של המפה הפוליטית שהיה בעד להחזיק ביהודה ושומרון ניסה להמעיט את המספר כדי להמעיט מהסיכון לסכנה דמוגרפית. אבל אין, המספר הוא עדיין שנוי מחלוקת. יש באופן רשמי שאפילו בדוח האחרון של מבקר המדינה שקשור ליהודה ושומרון, דוח שהתפרסם ביולי 24, כלומר דוח של ממשלת ישראל בעצם, או של, של מדינת ישראל זה דוח ממלכתי דבר, מאמץ את המספר של שלושה מיליון ערבים. יש נתון ישן של דמוגרף בשם יורם אטינגר שמדבר על 1.5 מיליון אבל זה, זה כמעט בין 20 שנים הנתון הזה. אז זה מאוד חשוב כמה ערבים יש שם. אני אישית מעדיף להגביר את המספר, כאילו לאמץ את המספר הגבוה. ולמה לאמץ אותו? כדי להיות מוכן לכל תרחיש ביטחוני כמה שיותר. אפילו להפריז ביכולת הצבאית של האויב להפריז ביכולת ההתקפה שלהם במיוחד אחרי השבעה באוקטובר כדי להיות מוכן לזה כמה שיותר לצד כל הדברים האלו לפי דעתי הפוליסה המדיניות הכי טובה לגבי יהודה ושומרון היא, היא סיפוח הדרגתי של המקום זה עידוד עזיבה של ערביי יהודה ושומרון גם, גם בין אם רשמי או לא רשמי זה למצוא לאן הם יכולים לעזוב כנ"ל לגבי ערביי רצועת הזה, זה, זה, זה שונה אני, אני אסביר את זה לגבי ערבי יהודה ושומרון זה תמיד עידוד עזיבה, תמיד לחפש איפה הם יכולים לעזוב, אבל הגירה אבל מרצון, שניפל... כאילו, כי, כי נגיד סתם משה פייגלין בא ומתאר את זה הגירה עם מודל כספי כזה, שלדעתי גם שחר ההיסטוריה לא, לא קרה, כאילו אין דוגמאות כאלה, כן? אבל הגירה מרצון, זה מה שאתה כאן טוען. כן, היו טרנספרים אחרי מלחמת עולם השנייה, טרנספרים המוניים, והטרנספרים האלו אז, בין אם היו בהודו, ופקיסטן, ו וקשמיר, ו ופולין, ורוסיה, וכל מיני מקומות כאלו במזרח אירופה, אחרי מלחמת העולם השנייה, היו טרנספרים של, של מיליונים על גבי מיליונים. אבל פה הייתה לגיטימציה, פה הייתה לגיטימציה ישירה. והטרנספרים האלו, הם אפשרו לישראל, לדעת הקהל, לבצע את הנכבה. אה, במלחמת העצמאות, ולגרש, בין אם גורשו ובין אם... עזבו מעצמם בין 600 אלף ערבים שזה דבר טוב שקרה בזכות זה יש לנו מדינה יהודית נכון. עם רוב יהודי ובזכות זה יש מדינה דמוקרטית אחרת היינו בבצרה צרורה אבל לגבי אין את האפשרות הזאת לטרנספר ואין אפשרות לאיזו העברה המונית ביהודה ושומרון מבלי לעורר את דעת הקהל העולמית וזה צריך להיות מפה לאוזן זה צריך להיות לחפש אותם ביחידים ולהציע להם משהו אני חושב שלמשל אם השאלה הכי גדולה הרבה פעמים ש... בלי לומר שמות, כאלו שמדברים בעד עידוד עזיבה, מדברים על הרצון שלהם לעזוב. הנתונים מראים ערביי רצועת עזה רוצים לעזוב, ערביי יהודה ושומרון רוצים לעזוב. עם זה אין ויכוח, הנקודה היא כזאת, מי יקבל? מי יפתח את השערים לערבים? עכשיו דני, דני דנון ועוד חבר כנסת מ... נראה לי יש עתיד, אני לא זוכר את שמו, אולי רם בן ברק, אם אני זוכר נכון, כתבו איפשהו בתחילת המלחמה מאמר דעה בוול סטריט ג'ורנל שכל מדינה בעולם תקבל עשרת אלפים, 190 מדינות בעולם, כל אחת תקבל עשרת אלפים פליטים מרצועת עזה והנה מיליון תשע מאות אלף יוצאים. אף אחד לא נהנה לזה. אף אחד לא יפתח את שעריו. אף מדינה, נדיר שמדינות ששות לפתוח את שעריהן בפני פליטים. ואז השאלה היא מעשית לאן, מי יפתח את השער, מי ייקח אותם ולדעתי המעשיות היחידה שיכולה להיות או אחת היחידות שיכולה להיות זה לסעודיה ומדינות המפרץ. לסעודיה ומדינות המפרץ יש אוכלוסייה מהגרת מאוד גדולה של, עובד, של עובדים זרים, של מיליוני עובדים זרים בין אם מבנגלדש, מפקיסטן, מהודו, מאפריקה, מסרילנקה, לנקה, מתאילנד, מדונזיה מיליונים על גבי מיליונים. ואם תסתכל, פעם, פעם הייתי ממש מופתע, הסתכלתי על גרף דמוגרפי של סעודיה, וראיתי שאוכלוסיית הגברים פי כמה יותר גדולה מאוכלוסיית הנשים, זה היה, הייתי ירד לשנייה אחת בשוק. אבל <עכשיו> אז ש... אתה אומר, זה עובדים, זה אנשים שהם עובדים. ואחרי בעצם. זה התברר, אה, ah, כן, זה, זה עובדים, כל כך הרבה עובדים זרים, איך זה שינה את כל המאזן הדמוגרפי. כן. של uh, המגדרי. ואז יש פה מדינות שזקוקות. לכוח אדם באופן קבוע ושיש לנו הרבה מאוד פרויקטים בשנים הקרובות של ייעול כלכלי ושל ערים חדשות ושל טכנולוגיות חדשות ומצד שני אותן מדינות בעיקר סעודיה עדיין על הפרק נורמליזציה עם ישראל ירדן לעולם לא תקבל אותם ירדן לא תקבל את הערבים שם עוד מהסיפור ההיסטורי שהיה להם זה שהם העיפו אותם בכלל משם וכל אותם דברים וגם יש להם אוכלוסייה פלסטינית לאותם לא ירדנים כבר עכשיו, נראה לי חוסייה של 40 אחוז נראה לי מתוך כלל. שקיבלו 50 ל-70 אחוז, כן. ו... אז... אז אם יש איזה מקום, וסעודיה עדיין על הפרק זה הנורמליזציה. וכחלק מהנורמליזציה זו הקמת מדינה ערבית פלסטינאית. לדעתי, אני לא יודע עד כמה זה באמת אפשרי ועד כמה זה יקרה, אבל איפשהו כמו להחזיק אצבעות לזה, זה לקדם מדיניות. שגם אם לא נכבה, גם אם לא עכשיו יצאנו באיזו הכרזה רשמית הם גורשו בשקט או כמה שיותר בשקט זה שהם ייצאו כעובדים זרים מיהודה ושומרון ומרצועת עזה למדינות המפרץ על פני העובדים הזרים של מדינות המזרח ושישתקעו שם ועם השנים ימשכו את המשפחות שלהם לשם כי לאורך הרבה מאוד שנים ופה זה עכשיו למשל עם הנושא המספרי הדמוגרפי של ערביי יהודה ושומרון אלו שממעיטים את המספר טוענים לכך שהרשות הפלסטינאית מנפחת אותו ומוסיפה ערבים שהיגרו בעיקר לצ'ילה או במדינות באמריקה הלטינית ולא היו יותר הערבים הנוצרים שהיגרו פעם היו הרבה יותר נוצרים ביהודה ושומרון ואז אז אני מוסיף פה על אותו מודל או אותו, אותו עיקרון עובדים זרים ייצאו גם עכשיו מכיבוש צבאי ניכנס לכיבוש הצבאי ברצועת עזה יש צורך באיזו ب... תעסוקה או שיקום של הרצועה, הכל הרוס. זהו. אז זה... בבקשה? לא, אז זהו, אני, אני, אני קודם כל מסכים, אני חשבתי על זה בשקט ואמרתי לעצמי, איחוד האמירויות, אני לא יודע אם זה תרחיש בכלל ריאלי, כן? אבל אפשרי להציע איזשהו דיל עם איחוד האמירויות, ולשלב את התוכנית אולי של קידר בעניין הזה, כן? ולעשות מין סוג של אמירויות בעזה, ולתת לאותם אנשים לעבוד תחת המשטר של איחוד האמירויות, וככה לתת להם שגשוג ורמת חיים הרבה יותר טובה מאשר מה שהם היו יכולים לת בלי קשר. אדגיש, הרעיון שלי, של האמירויות, הרעיון הזה הוא לא אומר איחוד האמירויות. לא, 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 לא אני יודע לא שאני משלב, יש פה עניין של שבטים, וזה נכון, כן. מסכים, אבל הכוונה שלי שאותם כביכול שבטים, משפחות וכל מיני כאלה, שזה, של איחוד האמירויות, ייצרו אולי אמירויות נוספות בתוך עזה. אפשר כ... כי... כמנהל, צו... זה, כבר... זה נושא בפני עצמו, קצת פחות, אז אם נה... אני רק אשלים. תשלים, תשלים, אני... סליחה, קטעתי אותך. שלגבי עידוד עזיבה, כנ"ל לגבי רצועת עזה, שיש צורך בשיקום, בהתחלה כשהתחלת ללמוד את האמירויות, חשבתי שאתה מתכוון, כי יש, יש מעורבות של האמירויות ברצועה מבחינת הומניטרית, ואולי אחרי זה חינוך אה, ושיקום הרצועה. אה, ומאפשרים לפחות לחלק מהמת... מהפצועים ברצועה ברצוע לצאת אה, לשטחם. אז איפשהו... מצד אחד ביום שאחרי, אני אסיים את זה ואני אכנס בשילוב ליום שאחרי, תוכנית לגבי יהודה ושומרון, היא לצד סעודיה וחלק מהנורמליזציה לצאת כמאות אלפי עובדים ואישרות עבודה ואישרות סטודנט למדינות המפרץ, כי ברמת חיים שיותר גבוהה שתהיה להם שם, הם ישתקעו, בני אדם באופן טבעי נשארים איפה שיש להם יותר סגסוג כלכלי, ישתקעו ולאט לאט ימשכו את המשפחות שלהם כאיזו כאיזה טרנספר, או טרנספר בעצם, מאוד, מאוד כזה מעורפל. מעבר בין מנת... מעמדות אפשרי לקרוא לזה. משהו בסגנון מ 15 שנים כדי לדלל את האוכלוסייה, ולאט לאט להתיישב. כי תראה, אנחנו <אח> היום, כולל ערבים, עשרה מיליון, כמעט עשרה מיליון, 9.9 מיליון אזרחים במדינת ישראל, תכף עשרה מיליון. ונולדים בשנה 150 אלף בישראל, אז עוד פחות משנה. ואנחנו צפויים עד 2065 לגדול ל-25 מיליון. הרוב היהודי דווקא צפוי לעלות וזה מתוך מקום של ילודה חרדית גבוהה ויהיה ויה, צורך להתיישב איפשהו מישור החוף צפוף והוא יהיה צפוף יותר גוש דן כבר אין יותר מדי מקום איפה לבנות לאט לאט זה יתרחב וגם האזורים של חדרה נתניה לגוש דן או מגוש דן לאשדוד ולאשקלון יהיו יותר ויותר כמו עיר אחת יהיה צורך במקומות נוספים ما, לפי דעתי מערב השומרון בגלל שהוא אחת הסיבות למה אנשים לא רוצים לעבור לצפון או לדרום זה בגלל המרחק של העבודה ממערב למרכז הארץ ממערב השומרון זה קרוב יותר ומערב השומרון זה אזור דליל הוא הררי אבל דליל באוכלוסייה אז גם לשם אנחנו נצטרך להתיישב אז העניין שגם יהודה ושומרון מעבר לעידוד עזיבה גם התיישבות יהודית בהדרגה בהתיישבות לאו דווקא במובן של, של כמו, כמו חלוצי כזה, כמו של נוער הגבעות שכובשים גבעה ובונים מאחז של, אתה יודע, לגיטימית, נורמטיבית, של בונים עיר ממש ושכונות ולאט לאט מתרחבים. אבל מפה לעבור לעניין הזה של גם רצועת עזה והיום שאחרי. ברצועת עזה יהיה כיבוש צבאי. ביאור הטרור גם במשך שנה, קרוב, ייקח שנה להכריע את חמאס, אחרי זה יהיו פלגים שירשו, וזה ייקח עוד כמה שנים, אם בכלל. אם אי פעם זה ייגמר כמו שביהודה ושומרון זה לא, לא נגמר ולא ייגמר כל עוד יש ערבים במקום זה תמיד יימשך בקשר ליהודה ושומרון גם העידוד עזיבה אבל מה ש... לענות למה שאמרת על העניין של אמירויות התוכנית של ישראל או התוכניות של ישראל היא לחלק היו כמה תוכניות והן תמיד השתנו לחלק את רצועת עזה לכמו בלוקים לכל בלוק לבחור חמולה בגלל השיטה החמולתית שלהם לבחור חמולה שמולה ישראל תעבוד ישירות שאותה חמולה תקבל את המזון ותקבל את, ותניח איזה אזור עם מרפאה ושהוא מוגן על ידי צה"ל ושהלויאליסטים, לויאליסטים זה נאמנים לכיבוש, לכיבוש זר, הלויאליסטים יהיו שהם יקבלו הגנה מצה"ל. ברעיון של קידר הוא דיבר על לחלק את יהודה ושומרון את הערים ביהודה ושומרון לפי החמולות הכי חזקות, לפרק את הרשות הפלסטינאית ובשכל עיר ובכל מקום למשל משפחת ג'אברי בחברון שהיא המשפחה החזקה ביותר של, של, של אותה עיר, של, שהם ינהלו את המשפט ואת המשטרה ואת התברואה בכל מקום ולא תהיה רשות פלסטינאית מה, מה, מה שטוב ברעיון הזה שזה מפרק את הרשות ויוצר מצב של אי יכולת להקים מדינה פלסטינאית, כן? אין ארגון... שיש לו שאיפה לדבר הזה בכלל. למי יש שאיפה? לא, לא, אמרתי אין ארגון שיש לו שאיפה בכלל לדבר הזה. כן, בדיוק. אין ארגון שאין לו שאיפה, כי זה הכל משפחות וכמו עיר מדינה. או מה שנקרא בלועזית פוליס. עיר מדינה, ערי מדינה שונות. פוליסה. אבל לגבי רצועת עזה, זה פחות העניין. ופחות העניין כי ביהודה ושומרון יש, יש איזו יציבות, כן? אין הרס טוטאלי. נכון, בזמן האחרון יש תמונות מטול כרם, מג'נין, מטובאס, עם הדחפורים, הפעילות צה"ל. אבל בגדול בהשוואה לרצועת עזה אין איזה הרס, עדיין המקום מתפקד. אז יש איזה תפקוד של משפחות. לגבי רצועת עזה עם האנרכיה שיכולה להיות במהלך השלבים הראשונים של הכיבוש הצבאי פחות עניין של אמירויות, יותר מתוך מקום של מנהל מול כל שכונה וכל אזור מול החמולה המקומית. אז אני אחדד אז... את זה, אז אני אחדד את זה, תרשה לי, אם אתה יכול, כי, אוקיי, אז יכול להיות שמה שאמרתי הוא לא מספיק מדויק, אבל נגיד להביא את המדינה של איחוד האמירויות עצמה, ליצור משהו בתוך עזה, עם שליטה של איחוד האמירויות, זה משהו שבכלל יכול לקרות ובאינטרסים הכלליים של איחוד האמירויות? לא, זה לא, זה גם לא באינטרסים של... Uh, uh, uh... ישראל רוצה שייכנס כוח שמירת שלום חיצוני, בינים של סעודיה, האמירויות, דובר גם על מרוקו, שזה יהיה כוח משטרתי, שהוא, אתה יודע, יש רצח, יש, יש אונס, יש גניבה, שוד, יש כוח משטרתי שמטפל בזה, כי, כי אם לא, חמאס יעלה מחדש, כי חמאס הוא גם כוח משטרתי, האוכלוסייה צריכה משטרה, אז זה שבמקום שצה"ל או מג"ב עזה שפורק ב-2003, במקום שמג"ב או צה"ל יטפלו בזה ואז יסכנו את החיים שלהם, שייכנס הכוח הערבי בפנים, מתוך הרצועה. וגם מחלק מזון, ושהאמירויות כן ת, ת, תסייע בהקמת איזה רשת מרפאות ורשת בתי ספר חדש, בתי ספר חדשים שלא יהיה בהם חינוך אסלאמי, או יותר חינוך בוא נאמר ליברלי מותאם למזרח התיכון משהו בסגנון הזה, יותר בכיוון הזה. ו... עם קנטונים כאלה או, או שכונות כמו שאמרתי מקודם כדי לקיים כיבוש צבאי זה, זה יותר לכיוון הזה ישראל לא הכריזה על תוכנית רשמית לגבי רצועת עזה לא את זה אני מבין זה... Uh, אני, אני, אז, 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 אז באיזשהו אופן אם אנחנו מדברים על תרחיש עתידי כן הוצאת mm -hmm. הרי את הספר עליית המעצמה הישראלית כן? בסוף mm -hmm. בצורה טבעית לפי מה שאמרת, וכמובן שיש הרחבה יתירה על זה בספר שלך, שגם פרסמת את זה, אם אני לא טועה, באיזשהו סרטון ביוטיוב בחינם, כן? אפשר לכל צופי אז... ערוץ לאומנות, שמירה לי, ובסרטון רגע, זה... רגע, כן. אז אני אומר, אפשרי גם לראות את זה למטה בתיאור, בחינם לגמרי, את כל הספרים שלך. אה, אתה יודע, עם העלייה הדמוגרפית, כלומר, התושבים, עם, אתה יודע, השאיפות בכללי של מדינה לבוא ולהתרחב, לתפוס יותר מקום, אנחנו צריכים לבוא... ולנסות להילחם באויבים שלנו, אנחנו צריכים לנסות איכשהו להרחיב את עצמנו בצורה טבעית. לאן אנחנו הולכים עם אותה המעצמה הישראלית, כן? או בואו נדבר על זה, אתה יודע, בשביל לא לגרום לאנשים אולי לגחך, או לחלופין לבוא ולהרגיש כזה מוזר, מה זה אומר בעצם מעצמה ישראלית. אה, לאן פונה העתידה של מדינת ישראל? בין אם זה מבחינה מדינית, ובין אם זה לדעתך מה שאנחנו צריכים לעשות בשאיפה האישית שלנו כמדינה. דבר הראשון שישראל צריכה להתמקד בו, ושהיא כבר סוג של מתמקדת בו, זה האיומים במעגל הראשון שלה. ויש כמה איומים על גבולה של... בתוכה ועל גבולה של ישראל. ברצועת עזה, יהודה ושומרון, לבנון, דרום סוריה, שגם שם אה, אה, נבנה איום. אה, ממש אה, אתמול הוכרז על יחידה חדשה, פלס"ר הגולן, אה, שתגן מפני האיומים האלו, בדרום סוריה, וכשחיזבאללה ש... חודר לשם, ו... אלו הימים הביטחוניים במעגל הראשון של ישראל. לצד זאת יש את הסיכון שבית המלוכה שם ייפול, סיכון שהוא, זה משהו שהוא כבר הרבה מאוד שנים מדובר. אנחנו מדברים על ירדן? או שיש תרחיש הזה, אבל הוא יותר התחזק בשנתיים האחרונות. מדברים על ירדן? המלוכה. ירדן, כן. שבית המלוכה הירדני, שבניגוד לאוכלוסייה, בית המלוכה עצמו הוא נאמן למערב, לארצות הברית ולמדינות המפרץ, והוא לא רוצה לראות את איראן חודרת לפה. ואיראן מנסה להעציס את האוכלוסייה כדי להפיל אותו ולהעלות משטר פרו-איראני על הגבול הכי ארוך של ישראל שזה גם סיכון שהוא על הפרק אז יש את הסיכונים הביטחוניים האלו במעגל הראשון של ישראל ולהפוך ממדינה, כרגע ישראל היא אפילו במובן מסוים כמו מדינה בהישרדות היא עדיין נאבקת על קיומה ולהפוך ממדינה בהישרדות למעצמה עולה היא חייבת לנצח את, ה, את, את כל האיומים האלו לה, להכריע אותם טוטאלית להפוך להיות מעצמה זה אומר לכבוש את רצועת עזה, כיבוש צבאי ולאט לאט לפנות את האוכלוסייה, זה אומר להכריע את הטרור וזה ייקח עוד שנים ביהודה ושומרון ולאט לאט לפנות את האוכלוסייה, בלי פינוי אוכלוסייה זה אף פעם לא יגיע במאה אחוז. זה אומר תמרון בדרום לבנון והכרעת חיזבאללה, זה אומר תמ, תמרון בין ואז לאחר מכן בין אם רצועת ביטחון או כיבוש של דרום לבנון כאיזה חוצץ ביטחוני מחזרה של חיזבאללה זה אומר תמרון בדרום סוריה, וזה אומר למצוא כל דרך שבית המלוכה השמי לא ייפול, כי זאת תהיה בעיה מאוד גדולה. זה שלב ראשון, והשלב הזה זה שלב של דור, זה ייקח ממש דור לעשות את זה. ולמה אני אומר שזה ייקח דור? כי זה גם לבנות כוח צבאי אפשרי, זה גם אומר מספר מערכות צבאיות, והכי חשוב זה בגלל העניין של להוציא את האוכלוסייה הערבית. עצם... בעצם זה שמוציאים את האוכלוסייה הערבית החוצה, או לפחות מדללים את המספר שלה, זה לא חייב להיות עכשיו מסך הכל, נאמר, 40% ערבים ממערב לנערי הירדן ל-5%. גם אם זה יהיה מ-40 ל-30, ל-25, זה מאוד מקל על ישראל, זה מאוד מקל על עם ישראל באדמה. אז יש את המעגל, את, ה, את האתגר הזה של הדור. כי כש בסרטון האחרון ש, על כך שדיברתי על עלייה על, ממדינה בהישרדות למעצמה עולמית, זה עניין של... בכוונה הדגשתי שלבים היסטוריים כי מדינה אף בצעות הברית היום היא בת 200, כמעט 250 שנה עוד שנתיים היא בת 250 הוקמה ב-1776 <אז> כל מדינה יש, יש לה מאות שנים היא לא הגיעה בדור אחד או בא, בכמה עשורים עוד יודעים להיות מעצמה ישראל של היום היא הרבה יותר חזקה מישראל לפני 50 שנים ישראל של עוד 50 שנים תהיה הרבה יותר חזקה מהיום בתקווה לי, לא, בבקשה בתקווה בתקווה ואז חשוב לי להדגיש את זה על השלבים היסטוריים. השלב הנוכחי, המטרה הנוכחית של הדור הקרוב של, שלנו עד שאנחנו נגיע לגיל שיבה וגיל זקנה זה להביס את, השלב, את האיומים במעגל הראשון של ישראל. לצד העניין הביטחוני והדמוגרפי יש את העניין הכלכלי מדינה היא לא רק מדינה עוצמתית בגלל כוח צבאי, היא גם מדינה עוצמתית בזכות הכוח הכלכלי והרמה הטכנולוגית שלה. כלומר, זה לא רק שאיפה לחיים טובים ולרמת חיים טובה שעכשיו במקום 40 ומשהו אלף דולר ממוצע תמ"ג לנפש בשנה, ל-60 ומשהו אלף דולר, גם המדינה עצמה ב-50% הופכת להיות חזקה יותר ויש לה פשוט יותר הון לגייס למשאבים לאומיים אז גם להגדיל מאוד את הכלכלה וה... כשאני מדבר על להפוך את ישראל למעצמה אזורית ועולמית, אלו הדגשים העיקריים. כי כשזה נפתר, וזה משהו שבלי קשר, בלי, בלי שאיפה להיות מעצמה, כשזה נפתר באופן טבעי, אנחנו הופכים להיות מעצמה. תראה, אז, אז, אז בוא ניגע במשהו שלא דיברנו עליו, אבל לא יודע איך עדיין בשידור הזה, זה באמת על החזית של חיזבאללה. כלומר, אנחנו נמצאים ב-11 חודשי לחימה, ואנחנו לא טיפלנו עדיין בצפון שלנו, שלדעתי, אמנם זה לא פר אקסלנס נכבש, אבל בתיאוריה נכבש על ידי חיזבאללה, כן? כל ההפגזות, כל אותם דברים. למה מדינת ישראל מתנהלת עם חיזבאללה כפי שהיא מתנהלת כיום? אני מבין על עניין ההסלמה, אך בכל מקרה, אתה לא יכול להפקיר שטח צפוני ולגרום לאנשים קודם כל להיות 11 חודש לא בבתים שלהם. וגם להיות באימה ופחד כזאת כמו שהם נמצאים בה היום. כלומר, אני הייתי לפני שבוע, נגיד סתם, אה, בקרב אה, משפחה כלשהי שנמצאת בצפון, והילדים שם היו שעתיים בממ"דים בלי הפסקה. כמובן שזה לא קיצוני כמו בעזה, אבל בכל מקרה, זה מצב לא אידיאלי בכלל בחוסן הלאומי. כן, זה, זה באמת מצב בעייתי. צריך להסביר את זה לרגע לעומק. חיזבאללה הצטרף למערכה יום אחרי זה, בשמונה באוקטובר. בהתחלה כשדיברנו על העניין הזה של כוח הסלוסדק ברצועת עזה שיש שלוש חזיתות במלחמה הזאת. עכשיו יש עוד חזיתות כי גם מסוריה ומעיראק ומתימן שמשגרים רקטות וכטב"מים בעיקר באופן קבוע וגם את השיגור החד פעמי באפריל מאיראן. אבל העיקר, העיקר זה שלוש החזיתות האלו. וחיזבאללה הצטרף בשמ, בשמונה באוקטובר ללחימה מדודה במרכאות במטרה שהם מצהירים את זה שהם יפסיקו ברגע שישראל תפסיק את התמרון ברצועת עזה וכל עוד ישראל לא מפסיקה את התמרון ברצועת עזה הם לא מפסיקים את ההתקפות והם יגרמו לסבל העניין הוא שעד עכשיו ובחודשים הראשונים היה היגיון לא לצאת למכת מנע בחזית הצפונית לא לפלוש עם כל הכוח לא לסכן את מרב עתודות הפצצות הכבדות החימושים כי ועזה, ולהיכנס להסלמה מאוד רצינית שגם תעלה הרבה מאוד דרישות במועצת הביטחון שלא היו לסיים את המלחמה בצפון עם סיכון להסלמה במזרח התיכון כי איראן תצטרף לזה ביותר התקפות וגם החותים להגביר את ההתקפות לא להיכנס לזה, לא לתקוף שם, בינתיים נסיים עם הרצועת עזה ונגיע לרגע שנוכל לתקוף או כי, לו... כי, כי, חשוב לי לחדד, לתקוף בשתי זירות במקביל זה דבר שלא עושים מבחינה היסטורית צבאית, כי בסופו של יום יכולים לפורר אותך. נגיד שאתה מהאימפריה הרומית, אף פעם לא הייתה נכנסת לשתי מלחמות בשתי חזיתות, וכך היא לא קרסה במשך 500 שנה לדוגמה, כן? ואז כי אתה באמת מפזר את המשאבים שלך בכמה מקומות, ותשומת את הלב בכמה מקומות. ובמיוחד מדינה כמו ישראל שתלויה באספקת החימושים מארצות הברית, וארצות הברית מתנגדת להסלמה האזורית וישראל צריכה תמיד לפעול בצורה מדודה אז היה היגיון בלהתמקד קודם כל בזירה אחת ואחת הסיבות גם שגלנט אני קצת מתפזר בתשובה אבל זה, זה קשור אחת הסיבות שגלנט למשל בעד הפסקת אש גלנט עצמו או, כבר אמר פעמיים ממש לפני מספר ימים ולפני כן גם ביוני היו עוד כמה פעמים שהוא אמר את זה בצורה גם אם לא ישירה זה שהפסקת אש ברצועת עזה לא אומרת הפסקת אש בחזית הצפונית כלומר ברגע שתגיע הפסקת אש ברצועה יותר ישראל תגביר את ההתקפות דווקא בחזית הצפונית ואז אני רגע אחלק את התשובה עד כה ואני אמשיך אותה זה שחיזבאללה יצטרף למערכה בשמונה באוקטובר עם התקפות כדי ליצור לחץ על ישראל לסיים את המלחמה ישראל עצמה לא יצאה להתקפה בחזית הצפונית כי היא העדיפה לרכז את מירב המשאבים שלה ברצועת עזה עד להכרעה ועכשיו ישראל מתקדמת למצב שהיא יכולה אם כשתגיע הפסקת אש ברצועה בתנאים, בתנאים טובים לישראל חשוב להדגיש בתנאים שמתאימים לישראל לצאת להתקפה בחזית הצפונית עכשיו התקפה בחזית, עכשיו, בחזית הצפונית חיזבאללה זה כבר נהיה מאוד מסוכן חיזבאללה יצר קו אדום חדש עד עכשיו כמו שלאורך הרבה מאוד שנים מרצועת עזה ירו רקטות שדרות כבר לא היה קו אדום בכלל, הם יכולים לראות מקסימום איזו תקיפה ובהירו ולפעמים גם הרבה פעמים התעלמות, הגיע למצב שאפילו אשקלון בהרבה מאוד מובנים, הייתה כמו איזה קו שאפשר לראות לשם מדי פעם, כל עוד, כל עוד הם לא מגזימים אז אפשר לעשות את זה, ככה זה גם הופך להיות עכשיו בחזית הצפונית, ככה שאפילו אם תיגמר המלחמה ברצועת עזה, זה יחזור למצב שהיה בחזית הצפונית עד, עד סיום מלחמת לבנון הראשונה כי אז במשך הרבה מאוד שנים, בין אם זה היה פת"ח ואחרי זה חיזבאללה, הם היו יורים באופן קבוע ליישובי הצפון. לא, היית, לא הייתה להם את היכולת המשוכללת שיש להם היום. והנה אנחנו נקרמים למצב הזה, ולא רק מלבנון, גם מסוריה, שגם שם הם בו, חיזבאללה לצד מיליציות איראניות, שיעיות, נתמכות איראן ואסד, בונים את עצמם להתקפות ברמת הגולן. אז זה הולך ונהיה בלתי נסבל לקראת מצב חדש. ויש את האפשרות לאיזה הסדר מדיני מול חיזבאללה שחיזבאללה ייסוג צפונה לנהר אליטני שזו כבר החלטה מ-2006 של מועצת הביטחון של האו"ם שהיא באמת ייסוג ובהחלטה אחרת של מועצת הביטחון צבא לבנון ייכנס פנימה וחיזבאללה יתפרק מנשקו אבל הוא לא עושה את זה יש לו את הכוח הצבאי אף אחד לא באמת כופה את זה עליו ויש את האפשרות שישראל תעשה את זה ותצא לזו התקפה העניין הוא שהתקפה כזאת זהו, זאת הסלמה מלאה, זה מסה של רקטות וכטב"מים אפילו למרכז הארץ. ופגיעה בנכסים אסטרטגיים של ישראל, בתחנות כוח, במתקני התפלה, באסדות גז. בסיסים צבאיים. נכסים צבאיים. ופה ישראל איפשהו חוששת מזה, להיכנס למערכה הזאת, גם בגלל הנזק, האם אנחנו באמת מוכנים. עכשיו, הרבה פעמים כשנשאלת השאלה לתקוף או לא, יש נעלם בשאלה, במשוואה, זה האם ישראל יכולה ליירט חלק גדול מה, מה, מאותם, מאותו ירי כי כל עוד זה לא ידוע קשה לענות על השאלה הזאת האם ארצות הברית תתמוך בחימושים למערכה ארוכה בחזית הצפונית והאם היא תיכנס למערכה כדי להכריע ולאחרונה בישיבת הקבינט מדיני ביטחוני ממש ב... אני לא זוכר את התאריך אבל זה היה בחודש האחרון בשלושים הימים האחרונים שגלנט אמר שמלחמה בעתיד עם חיזבאללה בלתי נמנעת אבל שזאת מלחמה זאת לא תהיה עכשיו ואפשר להבין מזה ש... שבאמת הולכים היה שם איזה עניין זה כבר עניין פוליטי של ריבים והאשמות ומי יקבל יותר דעת מי יותר קשוח בפני דעת הקהל בפני הציבור עם חברי כנסת אחרים לא לומר שמות שהוא נכנע לחיזבאללה ושגלנט נכנע לקונספציה ולכל הדברים האלו יש על הפרק את האפשרות של התקפה עדיין בחזית הצפונית או הסדר אבל גם אם לא תהיה התקפה ויהיה הסדר ישראל כן מכינה את עצמה בעתיד לצאת למכת מנע בחזית הצפונית כי זה לא עומד להיגמר כמו שמרצועת עזה תחת כיבוש צבאי זה לא ייגמר גם בצפון זה לא ייגמר זה והם יירו זה, זה, זה בעתיד גם אם תיגמר המלחמה מחר זהו, זה בעייתי רמי, כי שוב פעם, אנחנו חוזרים לנקודה הזאת, אבל גם לא באיזשהו מקום נגענו בה, זה שמדינת ישראל בוחרת בצורה מבוקרת וברורה לבוא ולא להיכנס לבעיות החשובות ללפתור. כלומר, בוא ניתן דוגמה שהיא לא קשורה למלחמה. הבדואים בנגב, כבעיה שהיא באמת קיימת, בעת פשיעה מאוד גדולה, בעיה שגם מסכנת את האזרחים אשר נמצאים באזור של אותם כפרים והכול, כן? מדינת ישראל בוחרת בצורה ברורה לא להכניס לשם שום גורם כמעט, כמעט, ברור שיש ניהולים כאלה ואחרים מצד המשטרה והכול, אבל אנחנו לא עושים, אנחנו לא מנסים לפתור את אותם בעיות. וזאת גישה שהיא, לדעתי, אני לא יודע אם היא נכונה או לא בהסתכלות הכללית, שהיא קצרת טווח, כלומר, אני עכשיו משרת את הציבור, אני לא רוצה לקחת על עצמי את האחריות שיקרה משהו קיצוני, ובטווח הארוך לא משנה מה יקרה, הכל בסדר, איתי, אבל אם אנחנו מדברים על מדינה, בטווח הארוך, אלו דברים שיכולים לפגוע בנו. כלומר, אין מספיק אנשים נועזים, לטעמי, ויכול להיות שזה כבר עניין סובייקטיבי, ולא עניין כבר אמפירי אה, של הדברים, שאין מספיק אנשים עם אה, מה שנקרא אומץ, לקחת את המושכות ולעשות דברים שבהכרח יכולים לסכן אותנו, אבל להביא לנו תוצאות טובות של ביטחון וכו'. אני מבין את, ה, את השאלה שלך. ואפשר לומר שזה שילוב של, נועזו, של מנהיגות נועזית. כי, כי יש פה את העניין של מנהיגות נועזת. ואתה עדיין שואל, רק שאני אבין, אתה עדיין שואל לגבי לבנון, או שבאופן כללי לא, לא, זה זה, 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 אני לא ניסיתי כאן לצאת מה, מהשיחה, מהנושא יותר נכון. כי אני חושב שזה אחד מהדברים. כלומר, הנה כיתת אמצעים נועזים, בשביל, כמו, כמו שאמרת עכשיו, לבוא ולהראות את עצמך בקרב דעת הקהל, ולנסות לשמר את הכוח הפוליטי שלך אל מול הציבור, אלו דברים שלוקחים מאיתנו נגיד סתם בזירה בלבנון. אלו דברים נגיד סתם שמונעים מאיתנו מלפתור את הזירה בנגיד סתם בנגב. כל אותם דברים, אם אנחנו מדברים על הפנים ולא על הבחוץ. זאת הכוונה. אז כן, אז אני... אני מבין את השאלה, זו שאלה, שאלה טובה. אז כאילו, אם רגע אני אחזור, אחזור ללבנון, כאילו ליותר מבט כולל, אז כן, למשל, וגם נחזור למשל, לרעיון של נתניהו בטיים, ששם לא הייתה לו את ההחלטה הנועזת, ולא הייתה לו את ההחלטה הנועזת לצאת למערכה בסיכון של 500 uh, לוחמים שייפלו בקרב. עכשיו, גם אז היה את ממשל אובמה שהיה אנטי ישראלי, ביידן הוא פרו ישראלי, הוא מאוד פרו-ישראלי, אבל אז היה את העניין הזה של אובמה שמאוד הגביל את זה, אבל פה זו דוגמה טובה למה שאמרת על העניין של נועזות או אי-נועזות, של בחירה, כי נתניהו יש לו, השקפת עולם שלו היא מאוד מובילה להכלה, העיקר עבור נתניהו זה להימנע ממלחמות ולהתמקד בצמיחה כלכלית, הוא אפילו הציג את ההשקפה שלו בשלוש הרצאות שונות, מ-2007,2008, 2007 2005. שבע ו-2018 ושמונה עשרה ואלפיים ושמונה שהוא ממש חזר על, על אותם דברים אפשר מי שיחפש את זה יראה את זה אז אה, נתניהו לא שש לקרב הוא שש לצמיחה כלכלית זה, זה העיקר ואילו הייתה נלקחת ההחלטה הנועזת הזאת אז ב-2014 לא היינו מגיעים למצב הזה עכשיו אם ההחלטה הנועזת הייתה נלקחת ב-2009 לא היינו מגיעים למצב הזה עכשיו אז אה, כן יש צורך בהחלטות נועזות אבל הרבה פעמים ההחלטות הנועזות האלו דורשות הכנה מראש ואם לצורך העניין אחרי שומר החומות היינו מחליטים שבתוך שנתיים אנחנו יוצאים לקרב אבל אז במשך שנתיים זה אומר להכין את עצמנו מצד אחד כן הרצון הנועז להביס, להכריע אבל אומרים בתוך שנתיים אנחנו הופכים את תרש גדעון מגדילים את הצבא חטיבות חדשות לא, לא מקצרים את השירות הסדיר משנים את הסטטוס קוו, זה מאוד חשוב, משנים את הסטטוס קוו בכל הנוגע לגיוס חרדים לצבא, מכינים את עצמנו להתקפה, לא היינו מגיעים למצב שאנחנו נטבחים, והיינו כובשים את המקום, זו הייתה החלטה נועזת. ואם נניח היינו יוצאים לאיזה מערך גדול של מבצע אחד ענק ולא לא נגררים למבצעים, בעקבות החלה בעצם, ביהודה ושומרון, ויוזמים איזשהו עידוד הגירה, זה לא היה קורה. או אם נניח בנוגע לשאלתך בנגב לגבי הבדואים, אם היינו יוזמים בניית ערים עם גורדי שחקים וכדי לגרום לצפיפות כי צפיפות מוכחת כמורידה ילודה המצב הזה פחות היה בעייתי ואני מקווה וחזרה ללבנון על הנושא הנועז הזה אני מקווה שבדבריו של גלנט ובתוכניות של הממשלה כרגע יש הכנות לקראת התקפה שגם אם תהיה הפסקת אש ויהיה איזה הסדר ביטחוני בלבנון לשנה או שנתיים זה כדי להרוויח זמן, להיות בתנאים טובים יותר, לתקוף שם. אני טוען, רמי, שאם אנחנו מדברים על הנועזות הזאת, כן, כי אם מדברים, על, נגיד סתם על הנסיך של מקיאוולי, כן, על העניין הזה של לעשות פעולה מאוד חזקה, מבוקרת, אסטרטגית, במכה אחת, ואחרי זה כשאתה עושה אותה בעצם הציבור, אה, לא שופט אותך על פיה, כן? כי בסוף אם אתה עושה את זה מספיק מהר, אפילו אתה עושה את זה... עם רציחות, כל אותם דברים, אבל מספיק טוב, הציבור לא יצא כנגדך, אבל הזמן עושה את שלו. בוא נגיד ככה, וכשהזמן עושה את שלו, יכולים לצאת כנגדך. הבעיה היא ש... וזה מה שאני טוען כאן, הבעיה היא שאנחנו בעמדת דחיתות פר אקסלנס, בגלל נושא הגירעון. בגלל, נגיד, סתם המלחמה הממושכת הזאת שבה אנחנו נמצאים. כלומר, אני מרגיש שבו, או, או, או אפילו לא מרגיש, אני חושב שאני יודע כבר, שהפעילות המבצעית הזאת, כפי שאנחנו מתארים אותה בצורה נועזת, היא... כביכול תרד באחוזים בעניין ההסתברות בעקבות אותם דברים, בעקבות ה-11 חודשי לחימה הללו, כן? אז אני מרגיש שאנחנו נהיה במין סוג של פלונטר או מין סוג של לופ כזה, שפחות יוצא אותנו. כלומר שיש איזה מיאוס, אם אני מבין נכון מה השאלה שלך, איזשהו מיאוס בציבור. Uh, म, מהמערכה הבאה או להתכונן למערכה הבאה, משהו اه, כזה. אני, אני לא חושב שזה מיוס כמו שפשוט הנבחר ציבור הבא שייבחר, נגיד, במקום נתניהו, במידה ונגיד סתם זה יקרה, uh, לא ייקח צעדים נועזים בעקבות השיקולים האסטרטגיים, בעקבות הכלכלי, בעקבות החברתי ובעקבות כל השאר. אז תמיד, תמיד יש את האפשרות הזאת שזה, שזה מה שיקרה. Um, תראה, הזיכרון של המלחמה והזיכרון של הטבח יהיה טרי במשך כמה שנים. הזיכרון של מה שקרה ו, ו וכל מה שהיה, וגם הכיבוש הצבאי עדיין, זה לא, לא שהוא ייעלם, זה יישאר כמה שנים טובות. ולפחות איזה שלוש או ארבע שנים, אולי אפילו חמש שנים שזה עדיין יהיה טרי בזיכרון. ובעל השפעה רגשית. אני דווקא יותר חושב ש... כן, כל המערכת הפוליטית, במידה הבא בחירות מחר, אז... בזה הם היו מתעסקים, אלו הסיסמאות, הנרטיבים, האג'נדות הפוליטיות היו, היו מאוד כלפי דעת הקהל היו על בסיס כל מה שהיה, כי זה מה שבוא נאמר פוליטית הכי ימכור. חלק כל אחד ייקח את זה לקצה שלו, מה שכן ישראל מאוד זקוקה ליציבות פוליטית, זה משהו, ש, זה משהו שחסר במדינה, יציבות פוליטית וקונסנזוס ארוך שנים כדי לבנות משהו כזה. האם יש את הסיכון שזה לא יקרה? בוודאי, היינו ב מאפריל 2019 עד דצמבר 22 וגם אחרי זה כל שנות 23 משבר פוליטי, משבר חברתי זה ודאי. אני מקווה מאוד, התקווה שלי שמתי שלא תהיינה בחירות שמי שאחראי לטבח של 7 באוקטובר יעזוב או גם אם הוא לא יעזוב לכל הפחות יביע איזושהי צער או התנצלות על, על, על תפקידו ועל האחריות שלו, על, הצ, על הצד שלו במה שקרה. בלי יותר מדי האשמות, ולפוליטיקאים ולפוליטיקא, הרבה יותר נוח להאשים את הדרג הצבאי מאשר את עצמם במה שהיה, אז כן לקחת את האחריות על זה, וכן שיהיה איזה קונצנזוס או כיוון לאומי, איזושהי אידיאולוגיה, אפילו אידיאולוגיה, בתוך עם ישראל למה צריך להיות עכשיו. ומשל קונצנזוס שיכול להיות זו ההתיישבות ביהודה ושומרון, או עידוד עזיבה, או לצאת למכת מנע, אבל זה בשילוב עם יציבות פוליטית, שההנהגה הפוליטית החדשה במשך כמה שנים מתמקדים בזה, אפילו לא אני אשתמש במילה מפמפמים את זה לציבור, שלקראת זה הם מתכוננים. מקווה שזה עונה לשאלה שלך. לא זה עונה שאלה, לשאלה ואני אבהיר שתי נושאים אחרונים קצרים, וזה בעניין החברתי והעתיד המדינה כפי שאנחנו רואים אותה, בסדר? למה זה מעניין אותי? כי אתה באיזשהו מקום מוביל דעת קהל, אתה מקבל את העיצוב הזה, אתה יודע, מכוח הנסיבות. ההשפעה שלך היא ללא ספק לא קטנה בקרב כלל הקהל, בין אם זה צעירים ובין אם זה מבוגרים. אני חושב שהניסיון שלך, שהוא מוצלח, באמת, ביושר, להעביר את המידע לציבור ולחשוף אותו לאמת הקיימת של מה שקורה, הוא מבורך. ועם זאת בא מין סוג של אחריות. ואני רוצה לשאול אותך, כמוביל דעת קהל, בהסתכלות החברתית יותר, כן? יש אנשים שלוקחים את המדיניות הזאת, כן? של, אתה יודע, לא צריך לפתור את המורכבויות של החברה הישראלית. בין אם זה החרדים, החברת, המסורתיים, הדתיים וכולי, וכו, החילונים, כל אותם דברים. ואפשרי, נגיד, סתם להסכים על זה שכולנו רוצים לחיות ביחד, וזהו. זה, זה, כאילו רוצים לחיות וטוב וזהו, זה נגיד ההסכמה היחידה, וסביב זה ליצור את המדינה. מצד שני יש את המדיניות האחרת של כמה אזרחים, או סוג מסוים של אזרחים שבאים ואומרים, אוקיי, אנחנו צריכים למצוא את המשותף בין כולם, ולנסות ליצור אולי איזושהי חוקה, או לנסות לבוא ולהסכים על רוב הדברים כי אי אפשר אחרת. כל אותם ריבים בין החרדים ועל הנמות ולא נתגייס שמפמפים בתקשורת, לדוגמה, כדי, כתרמית בעצם לאזרחים, לאו ולהציג שהחרדים הם רק כאלה, מהווים נקודת חיכוך לא טובה. אני שואל כאן כמוביל דעת קהל של ערוץ תקשורת שהולך להיות מבין המובילים, וכבר עכשיו לדעתי מבין המובילים במדינה, איזה, לד... איזה דרך אנחנו צריכים לבחור לדעתך, כן? מה אנחנו צריכים לעשות? האם אנחנו צריכים ללכת לגישה של, אוקיי, אנחנו רוצים רק לחיות בטוב וזהו, ומשם לבנות את כל המדינה, או לנסות לפתור את כל הסכסוכים והבעיות שיש לנו? זה גם וגם. זה לא נפרד אחד מהשני, זה חייב להגיע ביחד. מצד אחד, למשל הנושא הזה של, גי, של, של, של סוגיית גיוס החרדים, או סוגיית הגיוס בכלל, זה יש צורך לאומי. אם יש צורך לאומי, כולם חייבים לקחת בו חלק. עכשיו, יש חשיבות לשימור עולם התורה, ויש חשיבות לתלמוד תורה, ולקיום היהדות. ומה שאפשר להתווכח, שנמשל... לה... דתיים לאומיים או סרוגים מיהודה ושומרון הם לא פחות דתיים הם לא פחות שומרים את מקיימים את עולם התורה או גם משהו שהוא דתי בצורה דתי רגיל במרכאות, גם לא פחות מקיים את התורה אבל עדיין יש את החשיבות הזאת של שימור תלמוד תורה וזה לא חייב להיות כל החרדים יש פוטנציאל הגיוס הוא 60 אלף של תלמידי ישיבות במחזור או בכללי? במחזור בכללי בשנים כאלו שהם בגילאי פחות או יותר 18, עד 22, עד עשרים ואח ועוד לא נישאו יש פוטנציאל גיוס של 60 אלף, מספיק לגייס 20 אלף, שליש מהם זה כבר כמעט שבע חטיבות חדשות. זה כוח אדם עצום, זה, זה פותר הרבה מאוד בעיות. אז מצד אחד יש את האחריות הלאומית, יש בכל מיני נושאים שונים, זה לא רק זה. מנגד יש את העניין באמת של אדם לחברו, או של כעם בין חלק לחלק. באמונה שלי זה חיה ותן לחיות. זה... כל אזור ואופיו. הנה נניח תל אביב, האופי הוא ליברלי, של חופש הפרט, של בין אם זה חופש מיני, חופש אישי, חופש תנועה, כל מיני דברים כאלו ואחרים. יש מקומות שעניין, שהאופי אורח החיים הוא חרדי, יש מקומות שאורח החיים הוא במרכאות סרוג, נניח באיזו התיישבות ביהודה ושומרון, שזה דתי אבל קצת יותר חופשי. יש מקומות שזה מסורתי בוא נאמר, ב... כמו ש... כל מיני יישובים כאלו ואחרים בארץ שזה כיפות שכן שומרים שבת אבל, אתה יודע, אבל הוא רואה טלוויזיה בשבת אבל הוא היה בבית כנסת כל מקום אם שלא כן לקבל כן לקבל את האחר לקבל את, ה את הקהילות השונות את האזורים השונים בארץ של, יש את מאפייני היסוד הבסיסיים ממלכתית ממלכתית הכנסת לא עובדת בשבת ממלכתית אה, אה, לפחות בפרהסיה עובד ציבור לא יאכל לא כשר יש את הדברים שהם יהדות שהם עם ישראל. לצד זאת כל אחד את שלו, את חייו כפי שהוא, בביתו ובמרחב הציבורי הקרוב, שיהיה חופשי לחיות את איך שהוא רוצה. שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב גם לעכשיו וגם לשנים הבאות, ובכלל לתמיד, זה צריך להיות כמו ערך יסוד. אז לשאלתך זה לכבד אחד את השני, ומשהו לאומי ומשותף הוא חובה לאומית משותפת. כי כ... כיחידים אנחנו לא נס... אי אפשר לקיים מדינה כיחידים הקבוצות הקטנות. יש משימות שיכולות להיות ממומשות רק כקולקטיב. זה עונה לשאלה שלך? זה עונה, אני רק רוצה להוסיף מין סוג של היבט נוסף, שזה נגיד סתם שיחות שכאלה. כלומר, אני חושב שהשיחות שעושים ערוצי הפודקאסטים השונים שקשורים לרעיונות, ולפחות גם אצלי אני רואה את זה, כן? הניסיון הזה לגשר על הבירוקרטיה. הבירוקרטיה הזאתי שמיטב דבריה בגדול זה פשוט, אתה יודע, לתת לסקטורים ספציפיים את הכספים ולקדם את האג'נדות האישיות האנוכחיות האיש... שלך, ולא לדאוג לטובת הכלל, ברוב המקרים, כמובן שאנחנו לא נדבר על כל חברי הכנסת, כן? אבל אני רואה את זה ככה. ואפשרי ככה לגשר על הפער הזה בשביל ליצור עתיד יותר טוב למען המדינה הזאת, רק אני חושב שהמנהיגים שלנו לרוב לא צועדים בנעליים האלה ולא מנסים לעשות את הדבר הזה בצורה המיטיבה ביותר לכלל, אלא רק לפרט. וכשאני מדבר על הפרט זה גם יכול להיות פרט קבוצתי, זאת הכוונה שלי. מה, אתה יכול לתת דוגמה מה שאמרת מקודם על uh, כספים uh, מגזרים טוב, או, دים, או משהו טוב, כזה? חרדים, לדוגמה, אתה יודע מה, בוא נדבר על המפ... בוא ניתן שס, בסדר? כל העניין הזה של לנסות לשמר את הקיים במפלגות החרדיות עם שתי מפלגות חרדיות מ-1980, בסדר, מה? אנחנו מבינים שהם כביכול עם פחות פערי שינוי ואפשרות לשינוי, כי עצם ההגדרה שהם יותר שומרים על מה ששלהם, אבל מצד שני זה גם מוביל לכוח ולפחות ניסיון לגשר על מה נכון לטובת הכלל, אלא פשוט לשמר את הכוח, לשמר את הקיים. וזה הכל. <laughs> שמע, ודאי שזה לא מוסיף מבחינה לאומית, מבחינת אחדות לאומית. זה כן יוצר את ה... ת, אבל תבין בקשר לזה שזה... השיטה הפוליטית של ישראל היא מעודדת, מעודדת פלגנות. זה אם נניח לצורך העניין, אני אישית מאמין, אני לא יודע כמה זה ריאלי, אבל אני אישית מאמין בעד דמוקרטיה נשיאותית. שיש בחירות בין אם לכנסת, שהוא בית מחו... כבית מחוקקים בחירות בשני פתקים צד אחד איזו מפלגה בכנסת וצד שני לנשיא שהוא לא קשור דווקא למפלגה אחת או אחרת וכן אפשר להטיל וטו בכנסת על ההחלטות שלו אבל הנשיא נבחר לחמש שנים במידה והוא נפתח אז הוא מוחלף על ידי על סגן הנשיא כדי ליצור והוא אחראי יותר למדיניות חוץ מדיניות ביטחון ודברים שהם כמו על-לאומיים או לא על-לאומיים אבל לאומיים קולקטיביים גדולים והכנסת יותר אחראית באמת לנושאים שהם סקטוריאליים בציבור, משהו שיכול ליצור הרבה, הרבה יותר יציבות פוליטית לפי דעתי ומה שדיברנו מקודם, תוכניות לטווח הרחוק, משטר יותר שדמוקרטיה נשיאותית מאשר דמוקרטיה פרלמנטרית כמו היום בישראל ועלולה מאוד בקלות לפרק את המדינה, לפרק את ה... לפרק... לא לפרק את המדינה, כן, לפרק את הממשלה לבחירות חדשות עכשיו זה... משהו בפני עצמו, זה לא עונה על השאלה שלך, אבל השאלה שלך אתה אומר האם כשמפלגה כזו או אחרת לוקחת לעצמה, למען קהל הבוחרים שלה, ומשהו שהוא פוגע ברמה הלאומית, כן, זאת, זאת בעיה. זה גם בעיה כדעת ציבור, כדעת הקהל, זה גורם לאנטגוניזם כלפי הקבוצה שעשתה את זה, זה לאו דווקא יהיה רק חרדים, גם אם עכשיו נניח קבוצה מסוימת בתל אביב, כמו שהיה לפני מספר שנים אה, בנושא הזה של פונדקאות. אז אה, אני בכוונה מוסיף את זה כדי לא ליצור אנטגוניזם, כדי ליצור את האיזון הזה, בוא נגיד של, ככה, בין שתי הקצוות. בכוונה כן. מוסיף את הדוגמה הזאת בשביל האיזון. אז אה, זה גם יכול להיות מהכיוון הזה. ודברים כאלו הם לא טובים. בכל מקרה, הם יוצרים איזו התפרקות, יוצרים אנטגוניזם כלפי קבוצה אחת ואחרת. וזו בעיה. ומה התשובה לבעיה הזאת? אין לי תשובה לזה. אז, אז אני אגיד לך, אבל מה... איך אני רואה את הדברים, כן? כמין סוג של נושא אחרון שנדבר עליו. אמ, תראה, בצורה טבעית, אנחנו, אני ואתה, אמ, ובוא נתייחס אליך ספציפית, כן, רמי, על העניין הזה שאנחנו מוביל, נוביל ככל הנראה את המהלכים הבאים של מדינת ישראל בצורה <laughs> סוציונית. <laughs> לא, אבל, אבל זאת האמת. אני חושב שבצורה okay. די... אני לא יודע אם, כאילו, הגיחוך שלך הגיע מהאבסורדיות של העניין, כן? כמו ש... פשוט אני חושב שזה די הגיוני. לא, הגיחוך שלי לא הגיע מהאבסורדיות, הגיחוך שלי הגיע מזה שאמרת את זה, אבל בסדר. למה? על זה שיצאת וזה קבל עם ועדה, אבל בסדר. אבל אני מאמין בזה. כלומר, היום אני רואה כבר, אתה יודע, ברגליים את השיחות שאני מנהל בדלתיים מסגורות עם אנשים מסוימים. אני מאמין אישית ש... אתה יודע, אמנם לא היום, אבל בהכרח בעתיד הקרוב. זה יכול לקרות בצורה ממשית. כלומר, ההכרח באנשים כמונו, שהם עצמאים לנגד התקשורת הממסדית, היא הכרחית, והיא מובילה בעצם חשיבה אחרת, בניגוד למיינסטרים הקיים. זה דבר כמה ש... כמה מנויים יש בארץ שלך? 31 90, אלף okay. מנויים, כן. זה, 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 זה מתחיל להיות משמעותי כמו ששלך, נגיד סתם, אתה עוד שנייה במאה אלף, שזה מטורף. זוכר, אנחנו זוכרים את התחילה דרך אחד של השני. האומנם אני, נגיד סתם, לא ראיתי את השנים הראשונות שלך. אבל זה לא משנה. אני אומר שיש לנו משהו ענק שאנחנו בונים פה. במיוחד כבר אתה, אתה נמצא קרוב לשם. אני אז אני שואל, כבן אדם, עוד מה ב... אתה אומר? יש עוד זמן. יש עוד זמן למאה אלף. אתה לא צריך ל... להקפיץ את זה, להגיע למעלה. אני לא ממהר. יש לך גם את תש... השאלות ותשובות של התשעים, בסדר? אבל אני, למה אני בניתי את הסטאפ הזה? לא בשביל להחמיא לנו. אלא אני פשוט, מבין פשוט, מה זה, כן, אוקיי. על יותר, עניין האחריות. על עניין האחריות. כי כשאתה בעצם בא לאפשרות לה... להשמיע את מה שבראש שלך ולהוציא את זה דרך הפה שלך, יש לזה אחריות. גם בצורה החוקית וגם בצורה הכללית שלנו, איפה שאנחנו נמצאים היום. איפה רמי רחמיה נכנס במשבצת הזאת לדעתך? או בכללי? לאן אנחנו צריכים לשאוף? לפי הוויז'ן האישי שלך, בסדר? כערוץ תקשורת, כאינדיבידואל, בתור מדינת ישראל. מה הצעדים הבאים שאנחנו צריכים לעשות? Eh, ככורח המציאות eh, ולאן אנחנו צריכים לשאוף. א' כל, להיות, להיות בעלי תשובה לכל שאלה, <laughs> זה מאוד חשוב. להיות eh, eh, בעלי תשובה מבוססת וחכמה ולהיות בעלי ידע. כלומר, תשובה שנובעת מידע ונובעת מאידיאולוגיה מוכוונת. Eh, להיות, זה יישמע קצת, קצת, איך זה נקרא? סיסמאתי, אבל להיות באמת אנשים טובים. ולהיות באמת ציונים, באמת להיות לאומנים באמת. לאומן אמיתי רואה את טובת המדינה שלו וטובת העם שלו לפני הכל. לאומן אמיתי זה אדם, אדם נדיר. אד, להיות באמת, אתה יודע, מתוך מקום של... שאם היו, יש, הפעם נתקלתי בתרגיל חשיבה. לפני הרבה מאוד שנים, כשהייתי בגילך, נתקלתי בתרגיל חשיבה. שאומר, אם אתה יכול להציל את העם שלך, בהקרבת חייך, ואף אחד לא ידע על זה. אתה לא תקבל את הכבוד על זה. האם אתה עושה את זה? זו ש... שאלה מאוד מאוד קשה, I, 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 למענה. אתה, אתה רוצה תשובה שלי לעניין? מה התשובה שלך? אני חושב שהתשובה שלי די אנוכית, ואני אגיד שלא. לא יודע, כי בסוף... לא, תראה, בסוף... וואו, זו שאלה טובה. צריך לחשוב על זה לעומק ולא לענות על זה בפרהסיה. אבל האינטואיטיבית שלי לא, אבל יכול להיות שאני אשנה את זה בעקבות הזמן שאני אחשוב על השאלה הזאת, אבל אוקיי. אין בעיה, אבל העניין הוא, עכשיו מה הנקודה, מה הנקודה בשאלה, בשאלה הפילוסופית הזאת, או בתרגיל מחשבה הזה, זה להדגיש לך שכשאתה פועל למען משהו ציבורי, ולמען משהו מנהיגותי או פוליטי, זה להבין שיש גם את הצד המאפיין האנוכי, שבין אם זה רווח כלכלי, בין אם זה יהיה הוקרה ציבורית, בין אם זה יהיה כל מיני דברים כאלו ואחרים. יש הרבה... כלומר רווחים למנהיגות. המטרה בשאלה זה לרדת לעומק לשורש, האם אתה באמת באמת רואה לנגד עיניך את העם שלך, את הקבוצה שלך, האם זה דבר ראשון בעיניך, כי ככל שאתה רואה יותר את העם שלך ואת הקבוצה שלך, המצפן הערכי שלך, המצפן הלאומני שלך הוא יותר חד, וזה מאוד חשוב, וכי כי אז אתה לא תפחד, בוא נאמר ככה, אני אתן לך דוגמה אישית בערך אישית בסיקורים של המלחמה היה את הנושא הזה של גיוס חרדים, של הפגנות חרדים והיה את הסיקור הזה, את הנושא של אז פריצה לבסיס תל השומר אותי אישית זה הרתיח לי את הדם זה, זה הכעיס אותי מאוד לשמוע חס וחלילה, חס חס וחלילה לקרוא לצבא הגנה לישראל צבא השמד זה מרתיח אותי אני לא מסוגל לשמוע את זה. מנגד עלה בי השאלה, עלתה בי השאלה האם להוסיף את זה לסיקור האם להוסיף את זה וליצור אנטגוניזם וכאילו לאבד קהל ובסופו של דבר עם מחשבה עם עצמי כן אני מוסיף את זה כי זה קשור זה קשור למלחמה זה עניין של גיוס מלחמה קיומית זה, זה משנה מעצב את פני המדינה ואני רוצה להאמין שזה הגיע מתוך מקום של מצפן מצפן לאומני ואיפשהו זה באמת מה שטוב לעם ישראל וכשאני אומר את זה אני לא אומר את זה כי אני חלילה וחס יש לי משהו נגד חרדים יש לי משהו נגד אלו שאומרים את זה זה כן אני כן מבקר אלו שהיו שם וחסמו כניסה של חרדים שרצו להתגייס לצבא ההגנה לישראל נגדם ספציפית יש לי משהו אני, אני מגנה אותם וגם עכשיו אני מגנה אותם על מה שהם עשו זה דבר נוראי יש לי, אני, אני מגנה את מי שקורא לצה"ל, צבא כופר חס וחלילה לומר את זה. ו... אבל זה לא חכם פוליטית לעשות את זה. נכון. כי אתה רוצה למשוך זה לא חכם שוח... כי אני עלול אם... להפסיד כן. משהו. בדיוק. <אז... <אז>, אז, אז כאילו אם אתה עכשיו היית נבחר ציבור, היית לא מתייחס לזה, והיית מתייחס רק לדברים שקשורים לאויב החיצוני שלנו. ולא לא זה, לאויב הפנים. זה הפרנוח. יותר נוח כן, הרבה יותר נוח. למשל, נתניהו לא התייחס לזה. יום, יום אחרי הפריצה, לבסיס תל השומר, עכשיו נאמר ככה, מה זאת אומרת הפריסה, לה, לה, הם פרצו המפגינים למתחם של אנדרטה לזכר חיל השלילות, חיל השלישות סליחה, ויום אחרי זה נתניהו היה שם, והיה גיוס של השריון, והוא לא אמר מילה על זה, ו... עכשיו הוא, הוא תלוי במפלגות החרדיות, יש פה את העניין הזה, ופה גם עכשיו כשאני אומר את זה, אם אחד הצופים הוא חרדי והוא שומע את זה, משהו עובר לו רגשית בתוך הגוף. ו... ובגלל זה חשוב לי, כי אני מבין שחלק גדול מהצופים זה... ש... עכשיו, יצא לי לאורך השנים לפגוש הרבה מאוד צופים של ערוץ לאומנות. יצא לי, באמת, אני חושב כמעט בכל מקום אפשרי, במעבר חצייה שמישהו עצר אותי כשהוא צופה בערוץ, בהרבה מאוד מקומות. יצא לי, יש מקום שאני עושה בו התבודדות, שהוא בטבע. ואני לא יודע איך הבן אדם עבר שם והוא צופה בערוץ, במקרה ומקרה. מגילאים שונים, ממקומות שונים, חלקם היו אפילו ערבים. ושאלתי את עצמי למה הם צופים בערוץ, הם, כאילו אם הוא לא מבין ש... אבל בסדר. ערבים ישראלים חיים. אתה מבין, לא, אבל מה, ערבים ישראלים זה ו... חלק מהעניין, אבל בסדר, בוא נשים את זה בזה, זה דיוד אחר, אוקיי, אוקיי. זה... אז הנקודה שאני בא להגיד, שה... כי זה קשור לשאלה ששאלת מקודם, של הערוץ גדל וההשפעה שלו. להבין שכל... זאת סיסמה אבל כל עם ישראל ערבים זה לזה כל עם ישראל אחים כל יהודי הוא בן של מלך יש משפט של, של בשיר בית, ביתר אם עבד אם הלך נוצרת בן מלך בין אם אתה עבד בין אם אתה אדם חופשי אתה בן של מלך כי אתה יהודי זה ביקורת כלפי מעשים מסוימים בערוץ בערוץ לאומנות זה כלפי מעשים כי זה בא לקדם את טובת העם ישראל הטובה הלאומית וכששאלת וכל מה שאמרתי הוא כהמשך למה ששאלת על על, אם הערוץ, בוא נאמר, הערוץ שלך יש לך 31 אלף מנויים, ריאלית, במידה ואתה ממשיך בקצב העבודה שאתה עושה עכשיו, במידה ואתה ממשיך ואתה לא פורש, ריאלית, עוד שנתיים שלוש, אתה יכול להגיע אפילו למאה אלף מנויים. נכון. ובוא נאמר, ואז תהיינה בחירות בישראל. ו עכשיו, זה לא שאתה או אני נעצב את דעת הקהל ומי יבחר במי, אבל זה חלק לפחות, זה שזה בעל משמעות. ומה אתה יכול לעשות את הכי טוב, לפי דעת, כאילו, התשובה הראשונה שלי היא להיות בעל מצפן לאומי חזק, להיות בעל ידע, להיות מונע, האם היית מוכן למות בעילום שם למען העם. ואתה זה שהציל את עם ישראל, זה דבר ענק. אתה הצלת את השואה, נניח אפילו עוד יותר אני מתקשר עליך בשאלה. וואו, את פה אתה שם אותי בנקודה שאני חייב להגיד כן, אבל אוקיי. זה, תכף, ציבורית כל אחד יהיה חייב להגיד כן, כי אז איך הוא נראה, אבל עם עצמך בפנים, זה, זה לא למענה, זה עם עצמך בפנים בלבד. לא, אני, אני עניתי בצורה כנה באורך כל העניין כאן, אבל אוקיי. אבל עם עצמך, לא, עם עצמך פנימית, שאתה נמצא לבד בטבע ו, ואף אחד מסביב לא רואה ולא שומע. עם עצמך לבד, אם עכשיו אומרים לך, אתה מת, נמנעה השואה, ואף אחד בעולם לא יודע שזה בזכותך, אף אחד. וחלילה וחס, טפו טפו טפו, המשפחה שלך סובלת על זה שאתה נעלמת מהע והם גם לא יודעים למה, אבל הצלת את השואה, מנעת את השואה. כאילו ככל, ככל שאתה יותר קרוב למקום הזה מפנימית, לצד זאת, ככל שיש לך יותר ידע על במתח עובד העולם, כי ערוץ לאומנות הוא מצד אחד אידיאולוגית לאומנות, מצד שני ריאליסטית להבין את העולם כפי שהוא. השילוב הזה של המצפן והידע, בוא נאמר הלב והראש, הלב הוא לאומנות, הראש זה ריאליזם, השילוב הזה ביחד, זה, זה השילוב, זה השילוב הכי, הכי חשוב, לפי דעתי, כאחריות לערוצים גדולים שיכולים להשפיע על דעת הקהל הישראלית. אני, אני, אני מאוד מסכים, כי בסוף אתה צריך, לפחות, אתה יודע, אני אדבר בשם עצמי, אבל אתה צריך אידיאל או מטרה שתניע אותך ותוביל אותך באמצעות... גם השאיפות שלך, שזה נגיד סתם הלב, ומעבר לכך גם הרציונל שיבוא וינסה לשחק את המשחק הזה, בין נגיד סתם מה שיכול לקרות למה שקורה, ולגשר בין העניין הזה, כן? אז פה זאת הסיטואציה כפי שאתה טוען, כן? שזה בסופו של דבר משהו שמנחה אותך, נותן לך את הכוח, מניע אותך, אבל מצד שני יש את ההיבט הזה שמגשר בין מה שאתה רוצה שיקרה למה שקורה. שזה הרציונל. כן. יפה. וגם איך, איך ליישם את זה. ברור. איך כן. ליישם את זה ואיך, כי גם כשאתה שואל על... אה, בוא נאמר לצורך העניין, אנחנו סתם, ינואר 26 ויש מערכת בחירות בישראל. אמת. ופתאום אה, את... חבר כנסת כזה או אחר מתראיין אצלך בערוץ, ב... אני לא עוסק בפודקאסטים, אתה עוסק רק בפודקאסטים או כמעט רק בפודקאסטים, אה, ומתראיין אצלך בערוץ. ולך כבר יש מאה אלף מנויים, או כמעט מאה אלף, או אפילו יותר ממאה אלף. ו... והוא אומר, סליחה לבוטות, הוא אומר חרטות. <laughs> הוא פשוט מנסה לחרטט אותך. והוא אומר דברים ומחבר בין נקודות שלא קשורות. האחריות שלך, בוא נאמר, בסל סל הכלים שלך, זה לפתח את החריפות המחשבתית הזאת, לתפוס אותו במקום. ולחשוף את זה. ולחשוף את זה לא כדי להלבין את שמו ברבים, אלא כדי לחדד את הנקודה. שנניח הנושא באמת הוא על כן עידוד הגירה, לא עידוד הגירה, כן מכת מנה בלבנון, לא מכת לבנון, שאתה עם עצמך יודע בעד מה אתה ולמה, ואתה יודע להפיק ממנו למען הציבור לדעת האם המתמודד הזה עכשיו הוא בעד או נגד מה שאתה מאמין שהוא טוב לישראל. ולשקף את זה בצורה אמיתית וכנה ללא המחשבה הזאת של איי איך אני אצטייר באותו בן אדם גדול שמגיע לעמוד שלי אלא פשוט כן. לעשות את הדבר הנכון והאמיתי לנגד האנשים שבחרו בי. אני אומר ב... לך משהו, הבן אדם הגדול הזה שמגיע לעמוד שלך, תלוי בך יותר מאשר אתה תלוי בו. לגמרי. אני <אז מבין <אז את זה <אז> לאחרונה. דווקא מתוך המקום הזה אין לך מה לחשוש בכלל. <אז> מצד שני, יש, כי בסוף אתה כמו מוצר בסופר, אם אנחנו מסתכלים על זה בצורה מאוד שטרית, רמי, כלומר... אני לאחרונה באמת מתעסק על זה, כי נגיד, היה איזה שהם תביעות בין מפורסמים, בסדר? ואני מבין אישית כמה אני מצייר את דעת הקהל כלפי איך מסתכלים על כל דבר מהניואנסים הקטנים האלה. אז בסוף, אם אני מטעה, יש לי אחריות מכוח המציאות ששיקפתי את זה להם, שזה נגיד סתם בסדר, בעוד זה לא בסדר. <אח> כאילו, אתה מבין أو, מה אני אומר? זה, ודאי, אתה, אתה חייב להיות עוד פעם בעל ידע. עדיף גם שלא תכניס את עצמך לפינות האלה של המפורסמים. למה? זה מושב לצים הדבר הזה, זה צהוב. זה, אין איזה שום שום ערך. אתה לא טועה, יש כאן איזשהו מרקם, איזשהו משהו נכון שאתה אומר, כן. אבל גם פוליטיקה באיזשהו אופן זה ככה, וגם כל דבר... תלוי מה. תלוי מה. יש מדינאות ויש פוליטיקה. פוליטיקה בגדול זה משחקי כוח, אבל יש מה שלפחות עכשיו משתמע פוליטיקה, החלק הצהוב. כי אתה יודע, קרב הצעקות במליאה, יש כל מיני דברים כאלו ואחרים, למשל היה איזה חבר כנסת ממש לאחרונה על תמונות עירום. כן, זה בסדר. זה, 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 לא. זה באמת, זה, זה מיותר. יש, יש ויש. אם אתה עכשיו מראיין חבר כנסת או מדבר על חברי כנסת, אתה יודע, לעניין, מה המדיניות שלו, מה האידיאולוגיה שלו. שמישהו עכשיו, אתה יודע, אני הכי טוב, כמו שטראמפ מקדם את עצמו, טראמפ בעיקר מקדם את עצמו, אני הכי טוב, כולם גרועים. זה לא באמת לדבר מדיניות זה שוב פעם זה באחריות שלך בתור מראיין להבין על מה הוא מדבר ולהפריד בין עיקר לטפל. כן. זה כשאתה הפוליטיקה במקרה הזה זה מה אתה מפיק ממנו מהרעיון הזה עכשיו עכשיו החבר כנסת הזה האם הוא בעד התיישבות אתה עם עצמך יודע נניח אתה עם עצמך יודע שאתה בעד התיישבות ביהודה ושומרון האם הוא בעד התיישבות עכשיו מה הוא אומר ואתה יודע להוציא בין העיקר וטפל כדי לכוון למקום הזה, כי, כי אתה רוצה לקדם את ההתחזקות של ישראל ולקדם את המדינה ואת עם ישראל ובמה, מהמיקום, מהמקום הזה. לגמרי, וכדבר אחרון נגיד, אתה יודע, אני נותן תמיד את הדוגמה של נתניהו לעצמי, ואני אומר, נתניהו נגיד יש עכשיו בחירות והוא יגיע לערוץ, אני מאמין שזה דבר שכן יכול לקרות. נגיד עכשיו זה קורה, האם אני כבן אדם ירשה נגיד סתם לא, לאותם אנשים שקובעים את השיחה לקבוע את השאלות מראש פר אקסלנס וזה הכל, או קובע את עמדתי ואומר לא, אני רוצה גם חופש פעולה אישי שלי ללשאול את השאלות שלי. ואפילו במחיר של לא ראיון עם נתניהו. זאת שאלות שבפן האישי אני מנסה גם לפתור עם עצמי היום, כי לצד הכביכול social proof של העניין, יש את ההיבט, כמו שאתה אומר, האידיאולוגי והקו המנחה שלך המצפוני. לדעתי. כי אז יש לך גם הזדמנות, זה, זה נתניהו. כן, ברור, אתה ממשלה. בא מראיין ראש ממשלה, וואו, איזה מגניב אתה, משה, באת ועשית את זה. וואו, הצעיר, נה, נה נה, אתה מבין? יש פה משחק של אגו, ומצד שני יש משחק של חותם, שהוא גם כתם, לדעתי, לאנשים שעזרו לי להגיע לאיפה שאני נמצא היום. שזה לא בהכרח משהו גדול, אבל הוא לא קטן בוודאות. אני אשאל אותך ככה, מה התשובה הכי מוסרית? התשובה הכי מוסרית היא לבוא ולהגיד לא, כאילו אתם לא קובעים, אתם יכולים לתת לי נושאים, אתם יכולים לתת לי אפילו כמה שאלות, אין לי בעיה, אני, אני מתפשר, אבל אני רוצה לשאול את השאלות הספציפיות האלה, שאם לא, הרעיון הזה לא שווה משהו. ומה סבבה נניח שאתה היית עושה? אני חושב שהייתי הולך על הגישה הזאת, מאשר לקבל להגיד את כל השאלות. לא. לא, הייתי אומר, תראו, אני מבין, אני מבין את האינטרסים של ראש הממשלה, אני אשמח לקדם מהצד שלי שאלות שמעניינות את הקהל הצעיר שלי, אחרת, אני לא יודע אם אני אגיד את זה ככה, אבל אני יודע שזה מה שאני אבטא לעצמי, אחרת זה פשוט לבוא ולתת לבן אדם לדבר אל הקהל שלי, that's it. תראה, מצד אחד, זה באמת את נתניהו, זו, זו, זו הוכחה חברתית וזו צמיחה של הערוץ. מצד שני, תבין שהוא ינצח אותך. ברור, בגריירות. ברור. הוא מאוד את... טוב בזה. ברור. ו... אתה לא תוכל לעשות, ויש לו צוות מאוד מיומן. אתה לא... במידה ו... אם אתה באמת מתכנן את זה, במהלך הבחירות יכול להיות שיהיה לך היריון של חמש או עשר דקות איתו. לא, אני, אני חושב מה? שלא... אני חושב על, דווקא על... הרבה יותר, אני חושב שנגיד סתם הוא יתראיין אצל אנשים אחרים לשעה וחצי, ויש להם פחות עוקבים ממני, אולי, אתה יודע, בהסתכלות החברתית, יש להם יותר סיקורים תקשורתיים, אבל, אתה יודע, אני לא נופל מהם לדעתי. בעברית או באנגלית, אנשים ש... לא, בעברית, אתם. בעברית, בעברית. תן לי דוגמה. אני מדבר שלנו. על שי גולדן וגלי טאוב, לדוגמה. אה, זה מקרה שונה. זה מקרה שונה, כי השניים הללו, הם בעלי דעה דומה לשלו, והם לא אתגרו אותו, הם נתנו לו לדבר. אתה מדבר, והוא יכל לנצל את הזמן הזה כדי לקדם את עצמו. אתה מדבר על מצב שבו אתה לא בא לקדם אותו, והם לא גם סוג של מעריצים אותו, אני לא יודע אם אפילו סוג של מעריצים אותו. אתה לא בדיוק בא לקדם את עצמו, לקדם אותו סליחה. אתה בא לקדם, אידא... בתקווה שאתה בא לקדם אידיאולוגיה. בתקווה. ו... מה שלטובת ישראל. לכן אתה, זאת לא, זאת לא אותה, זאת לא השוואה נכונה. ואני חושב שאם... את יודע, אתה יודע, אתה כבר יודע מה התשובה המוסרית. ברור שאני יודע מה התשובה המוסרית. אז ללכת לפיה. מעניין. לוותר על ההסתובבות. מעניין. טוב, רמי, באמת הייתה שיחה נראה לי, אני חושב, הכי פורה שהייתה לנו מכלל השיחות שהיו לנו. אני חושב שזה מתבקש כל העניין הזה. מסר קטן לעצמי, ואני חושב לנו, זה שאנחנו באמת נבין את האחריות שיש לנו. בהמשך העיצוב של מדינת ישראל, ובתקווה לעתיד יותר טוב, אני מאמין. ובתקווה שאתה תמשיך, אתה יודע, בצעדים האישיים שלך. חושב שאתה עושה דברים, מנ... כאילו, מטורפים. הציבור מדבר בעד עצמו, ושנמשיך. כן, אבל אני גם אודיע פה, שאתה יודע, עכשיו 12 ורבע, אבל יום שישי, וצריך לסיים את הסרטון היומי. ולמרות שכבר הוא חצי מוכן. אבל... אני מתכנן בזמן הקרוב להפסיק את הסרטונים היומיים. וואו, אוקיי, זה דבר גדול. התוכנית כרגע היא לערב ראש השנה להפסיק עם הסרטונים היומיים. שזה שניים באוקטובר, זה יוצא היום השלוש מאות שישים ושניים למערכה. למרות שהמלחמה לא קרובה להיגמר. וזה כי זה, כדאי, בראש השנה יש שני ימי שבתון רצופים. ולא רק אחד. ובערוץ לאומנות לא מתפרסמים דברים בשבת. על אף שאני לא שומר שבת. אבל בערוץ לאומנות לא מתפרסמים דברים בשבת. אז, אז נשבר הרצף בוא נאמר ככה, ופה יפסיקו הסרטונים היומיים, אבל עדיין אני אהיה בסיקור של המלחמה, והמטרה שלי לאחר מכן מעבר להמשיך לסקר את המלחמה גם אם לא יומיומית, הרבה מאוד נושאים גיאופוליטיים, הרבה מאוד דברים שקורים במזרח התיכון, היו הרבה התפתחויות עם איראן, דברים מעניינים וחשובים, וגם דברים שהם פנים ישראליים, וסתם אני, אני רוצה לזרוק לך רעיון רעיון פה בשידור הזה mm -hmm. שאם אתה אם אני הייתי במצב כזה או נניח הייתי גם עוסק בפודקאסטים מישהו שאל אותי את השאלה הזאת צופה מאוד בתיק של הערוץ אני יודע את שמו אני לא אמר את שמו פה אבל למקרה והוא רואה את זה אני יודע מי אתה כאילו לפחות בשם ומאוד מעריך את הצופה של שנים של הערוץ מישהו שאל אם אני מתכנן לחזור לרן אנשים ולי היה רעיון לראיין את הרב לייבל. הרב לייבל, שאתה יודע מי זה? האמת שלא, שמעתי, אבל על השם. אני לא יודע. עשית כזה עם הראש, כן. לא, לא, לא. הרב לייבל. שהוא הרב שכמעט עשו בו לינץ' בבני ברק, כי הוא בעד להקים חטיבה חרדית לוחמת. של אלפים לוחמים. חרדים. שהם שומרים, אתה יודע, אורח חיים חרדי, והחטיבה הזאת. לא ידעו איפה הוא תתפרס, אבל זה הכרח. וזה אדם שהוא גיבור. זה אדם שהולך באמת לפי הלב. עכשיו, אם היית יכול לראיין אנשים, אתה יודע, אנשים כאלו, שבמעשים שלהם, הם תורמים מאוד למדינה. מעניין. אני אקח את זה לתשומת ליבי, לגמרי. ותודה שאמרת לי. עם זה אנחנו נסיים. אה, אני חושב שעשינו פה רעיון באמת מכובד. אני הייתי משה פבריקנט, זה הרמי רחמיאל מערוץ לאומנות, ואנחנו היינו כאן להתראות.